כל מה מה אמרת? שצריך, שכל מה שצריך זה אנרגיה התחלתית, מיקום התחלתי, מהירות התחלתית נכונים, כן. ואז אתה כבר נותן לאובייקט... ואז זה זז כבר לבד. כן, המערכת עושה את שלה, כן, חוקיות של הדברים. כן. אוקיי, אה, נייס. אז אפשר להגיד שהתכנסנו היום לדבר, ולדבר על עולם הרוח והצמיחה האישית, ולקרקע את זה כמה שיותר. כן, כי שנינו אנשים שבאנו ממש ממרחב, ממקום מאוד שכלתני, מאוד בלוגי, וכזה, ומשהו אצלנו בדרך השתנה מול המקום הזה, ו... ומתוך המקום הזה, אז לא רק שקצת משהו בשכלתניות שלנו קצת השתחרר, גם, גם ממש כזה החוויה הפנימית שלנו התרחבה, ממש. והחופש והאפשרויות שלנו התרחבו. לגמרי, וגם אני חושב ששנינו מביאים איזושהי רוח חדשה קצת, או עכשיו רוח מרענן כזה, לשיח הזה, לשיח הרוחני ולשיח על נשמות, וגם על עבודה עצמית שכוללת טכניקות אולי מעולמות המזרח ומחוכמות שהן לא נגישות כל כך לאנשים מן השורה במערב שלא ממש מנסים למצוא אותם. אז אני חושב שיש לנו הרבה, יכולים לעזור להרבה אנשים אם נוציא את התכנים האלה, אז בגלל זה גם היה לי חשוב לעשות את זה. כאן בדירה, במאורה, עם אלטון, הופה, כן, אה, ובוא פשוט נתחיל ונזרום על זה, ונראה לאן השיחה תיקח אותנו. יש לנו את יאללה, הנקודות שרצינו לדבר עליהן. כן. רוצה להגיד כמה מילים עליך? כן. אה, קוראים לי אילי, וממש עכשיו השקתי כזה את המרכז למודעות מהותית, והמטרה שלו היא פשוט לעזור לאנשים לעשות שלום עם עצמם דרך הבנה. זה המטרה שלו, משתמשים בטכניקות כאלה ואחרות, אבל המטרה היא שלום דרך הבנה. כאילו התכנים שלי, אני מכוון לזה שהם יעזרו לכם לפתור קונפליקטים לוגיים שאולי מפריעים לכם בחיים, ובטכניקות גם רגשיות, וזה בגדול מה שאני עושה עכשיו. וארז, אחרי שתציג את עצמך, אני גם, בא לי להגיד כמה מילים גם על איך שהכרנו. לגמרי, כן, כן. אז אני ארז שני. אני מלווה אנשים בתהליכים של פתיחה של הלב שלהם, של כניסה לרוח, ובפועל בצורה יותר פרקטית אני עוזר להם לשחרר דפוסים ישנים וכאבים וככה דברים שמקשים עליהם, למשל להם לממש את עצמם, לממש את מה שהם רוצים ולחוות חופש פנימי ואהבה פנימית. כן. זו הגדרה ממש נכונה עליו. כן, גם טיפלנו אחד בשני, ואנחנו מכירים, כל אחד, אנחנו מכירים טוב, ועברנו דרך מעניינת בתקופה האחרונה. כן. הכרנו אצל דור שמאי, נכון. בלימודים של הריברסינג, ואז גם גילינו שאנחנו שכנים, וגם נפגשנו בהודו באותו זמן, במקרה. במקרה, כן. ולמדנו ביחד אצל סוואמי אומג'י. כן. כזה הגענו לדרמסלה, מצחיק, אני לא יודע איתך כאן, אבל גם זה פה. כן, יש צופים כן. גם בסוף. אז תכלס הגענו לדרמסלה, כאילו, והיינו שם כל אחד, נראה לי, אזור החודש כזה, נכון? כן, אני קפצתי רגע, פשוט רגע לעשות, לחיות שם איזה חודש, רגע לנוח ולהמשיך את הדברים שלי. בפועל רציתי להמשיך לעבוד שם, אבל די למדתי רוב הזמן והעמקתי בדברים. וטילי פתאום פגשתי שם וראיתי שהוא גם שם. דיברנו ממש איזה 5 דקות לפני שהוא נכנס ל10 ימים של כן, נכון. ריטריט, של בודהיזם וויפאסנה כזה סוג של. כן. כן, ואז שהוא יצא, אז פתאום התחלנו להכיר באמת, ופתאום כזה החיבור קרה. אני זוכר שבדקות האחרונות של הוויפאסנה, פתאום הגעת למקדש גם. נכון. ואז כזה, היה בריאה של שכונה, התחלתי לדבר איתך. כולם כזה כן, כולם עושים לי שקט שם. כן, נכון. ומאז באמת גם טיפלנו אחד בשני והתקרבנו, ואנחנו עוזרים אחד לשני לפתח את
את הגישות שלנו, את השיטות שלנו, ממש. ויש לנו הרבה מה לספר. כן. אני חושב שהנקודת, באמת הנקודה שבה התחלנו להעמיק ולהכיר אחד את השני, זה היה בדרך משותפת שבה שנינו התעמקנו בדרך הזאת, מבחינת להעמיק בטכניקות הפנימיות וגם הפרקטיות לעבודה פנימית של כן, לשחרר את האנרגיות הדחוסות, זאת אומרת את הקונפליקטים שבתוכנו, את כל החסמים בתוכנו. אפשר להגיד את זה כמו כזה אנרגיות שחסומות בתוכנו, שיושבות בתוכנו ומכבידות עלינו ומניעות אותנו לכל מיני כיוונים שהם לא בהכרח היינו רוצים, אבל זה כמו כזה לוחץ לנו על כפתורים ומזיז אותנו. וכזה כשהגענו לאומג'י אז עשינו פתאום הרבה עבודה עם האנרגיה, כן, הרבה עבודה אנרגטית מלא. שפתאום הגענו לפרקטיקה שלה, אם זה עבודה עם נשימה, פרניאמה וקצת טנטרה וקונדליני והילינג, רייקי, והמשכת איתו גם דרך כזה מעמיקה יותר עם קריאת הילה ותקשור. וכן, אני חושב שזו הנקודה שבה כזה העמקנו שנינו בחוויה הפנימית שלנו, בגשר הזה גם בין הרעיונות היותר עדינים או יותר רוחניים לפרקטיקה, איך זה נכלל בתוכנו. כן, אני מרגיש באמת, יש פה שתי דרכים אינדיבידואליות ויצירתיות להבין עם השכל איך להיות מתואם עם כל מה שמעבר אליו, או כל מה ששונה ממנו, בתוך כל המערכת הזאת שהיא אנחנו. כאילו, איפה המקום שלו, איך להשתמש בו, סוג של הרמוניה כזאת בין הרגש לשכל, במקום שיתנגחו אחד בשני. כאילו, הדרך הזאת להבין עם הראש, איך להשתמש בטכניקות הרגשיות, זה משהו שכאילו, מתי שנפגשנו, אצל אומג'י פתאום קלטתי ששתינו קצת, כל אחד בדרכו, אבל שתינו קצת עושים את זה, וזה משהו שהוא די נדיר בעיניי. גם אצל הקהילה הרוחנית יותר הוא די נדיר. ואני חושב שהרבה אנשים צריכים את זה. כן, הרבה אנשים צריכים גישה שמאפשרת להם את זה, שלא מגבילה אותם לחשוב שצריך רק להכניע את השכל, אלא במקום זה להבין איפה המקום שלו, איפה הוא צריך להיכנס. כן, כי הוא לא פה סתם. נכון. ואני חושב גם באותו זמן שנולדנו לעולם שמהלל את השכל. נכון. זה מה שלמדנו. ולא נולדנו לעולם ששם תשומת לב הרגשות שלנו. כי ככה זה, לזה נכנסנו. ואני חושב שמעצם המקום הזה, אז רוב המקום שתופס בחיים שלנו זה השכל שלנו. ואולי בשנים האחרונות קצת פחות ופחות, אבל עדיין עם זה נכנסנו. ואז בעצם אין לנו את האפשרות בכלל לבחור איפה ייכנס השכל שלנו. כי זה מה שיש, אנחנו עובדים רק איתו. כן. ויש לזה את החסרונות באמת, כי הוא לא אמור לעבוד כל הזמן. ואני חוויתי הרבה תסכול בחיים שלי בגלל זה. כי אני הייתי הרבה בשכל, ולא הייתי מחובר לרגשות שלי. גם אני. למרות שחשבתי, חשבתי ולא חשבתי, אבל משהו שם היה מנותק, רגשית. וזה תמיד משאיר אותך במקום מסוים של חוסר סיפוק. משהו חסר כל הזמן, משהו לא מספיק. ואני אומר את הדברים האלה כי אני רוצה להביא את זה בצורה הכי שכלתנית גם, כאילו להבין את זה. אמרת שהמהות שלך זה להבין, כאילו דרך הבנה, כן. לשחרר את הקונפליקטים. לפתור אותם. כן, לפתור אותם. שהם לא יהיו קונפליקט יותר. כן, דרך הבנה ליצור שלום. כן. וחלק מההבנה, ההבנה היא רחבה. וההבנה העמוקה ביותר היא מהדהדת בפנים. נכון. והיא לא בשכל, היא לא במיינד שלנו. זה לא ידע, זה ידיעה. זה מחוויה פנימית. כי אני קראתי המון ספרים, ומאוד עניין אותי, והייתי במלא קורסים, ואתה קראת המון ספרים, ועשית המון דברים. וזה כיף, וזה אולי סקסי וזה מסקרן, אבל עד שזה לא יורד לבפנים, זה משהו חסר תמיד. כן. וכשברגע שזה יורד לבפנים, לגוף שלנו, לרגש, אז אנחנו מתחילים לחוות את השלום הזה. לחוות שמחה או
אושר עמוק בפנים באמת, כמו איזה נחת מסוימת, וחיבור אמיתי לחיים. כי החיבור הוא לא בראש. הראש הוא אמצעי שלנו, השכל שלנו הוא אמצעי, כי אנחנו גוף פיזי, והוא חשוב, ואני רוצה לפרט יותר באמת על המקום של השכל. כן, אנחנו בוודאות נגיע לזה. כן. כן. אבל יש לנו מערכת שלמה, שהיא מערכת אנרגטית בסוף, בצורה מאוד פרקטית. ו... ואם נתחיל לרדת, נוריד את האנרגיה קצת למטה, הלב למשל, או לרגשות שלנו, נתחיל באמת להתחבר לחיים ולהתחיל לשחרר ולפתור קונפליקטים בצורה שתהדהד בתוכנו ותיצור שלום פנימי. ממש, זה ממש כל הגישה שגם עוד מעט כאילו אני ארחיב עליה, אבל אם מתייחסים ספציפית לקונפליקט, אז בעיניי הדרך לפתור קונפליקט, וזה גם מה שאני מלמד בתכנים שאני מוציא, זה דרך תובנה, אבל תובנה רגשית. כן, והתובנה הלוגית היא משרתת אותנו בכל מיני דרכים אחרות, אבל הפתרון האמיתי של הקונפליקט היא התובנה הרגשית, וזה אחד הדברים שהכי לא ברורים לאנשים משני הכיוונים, גם העולם המאוד רוחני וגם העולם הלוגי, שרוב החיים שלהם, רוב הדברים שמפריעים להם ביום יום, נובעים מאיזשהו קונפליקט, ויש כל מיני צורות של קונפליקטים, ויש איזושהי תובנה רגשית שדוחים אותה, ואז הקונפליקט נשאר חי, ואז השכל שלנו באמת, במקום להפוך לאיזה כוח על כזה שיש לנו פה, הוא מתחיל להפריע, כי אז הוא מתחיל ליצור כל מיני אשליות כאלה, שמסבירות למה החיים נראים כמו שהם נראים, הסברים כאלה שמונעים מהתובנה הרגשית פשוט להגיע, כי היא מגיעה כבר ביחד עם הקונפליקט. כן. הקונפליקט עצמו, אפשר להגיד שהוא בעצם חלק שנוצר מתישהו, הוא לא הגיע משום מקום. כן. הקונפליקטים שלנו התחילו בעיקר בילדות שלנו, ויש גם אפשר להגיד שיש קונפליקטים שכזה, שאולי הגיעו איתנו אפילו בתור השתית כזה במשפחה, סדרים שהולכים איתנו, אפשר לראות כזה אותם דפוסים שחוזרים במשפחה, ואפשר להגיד גם מחוויות חיים אחרות. ולא משנה כל כך מאיפה זה מגיע, אני אשים רגע את המקום מאיפה שזה הגיע, זה לא משנה כל כך, משנה שפשוט זה לא הגיע משום מקום. יש פה דפוס מסוים, יש פה פתאום חסימה מסוימת בתנועה שפתאום קרתה, והחסימה הזאת ברמה הפנימית שלנו מתחילה להוציא מהמקום הזה מפלצות שלמות ודברים שלמים. כי המקום של ריצוי, והמקום שכזה, בעצם חשוב לי כל הזמן כזה לרצות כדי שקבלו אותי, שאוהבו אותי. אז אני אתנהג בהתנהגות מסוימת, יש לי צורת התנהגות מסוימת, שהיא נובעת מתוך הקונפליקט הפנימי. הדפוס שפיתחתי סביב הקונפליקט הזה, הוא שהדרך שלי שאוהבו אותי, זה שהנה אני ארצה. אז בהמשך למה שאתה אומר, אני אמקד את זה כאילו, כי יש משהו שאתה ממש ממש מומחה בו, ואני חושב שכדאי פשוט שנדבר עליו. זה דוגמה בדיוק לזה. זה מה אנחנו צריכים להבין, או איך אנחנו צריכים להבין רגשות, ואיך הצמיחה שלנו תלויה במערכת היחסים איתם. כן, אוקיי, אז אני חושב שזה באמת מהות שאני מאוד אוהב להביא אותה לשולחן, כי זה בדיוק הגשר הזה שדיברנו מקודם, שכאילו התחלנו במקום שהוא מאוד לוגי, כן. שכזה, טוב אני צריך לעשות את הדבר הזה 1, 2, 3 כדי להצליח, אני צריך לעשות ככה, ואז אנחנו נשארים באיזה לבל מסוים שהוא בראש שלנו, והוא יוצר ניתוק מסוים. והרגש שלנו הוא כלי, כמו שהראש שלנו הוא כלי, הרגש שלנו הוא כלי. מה הכוונה? הרגש שלנו הוא ממש אותו גשר בין אפשר להגיד בין התת המודע שלנו, בין בין הנפש שלנו, או נגיד מערכת ההפעלה שלנו, לבין המיינד שלנו, המודע שלנו. כאילו אם נסתכל על עצמנו כגוף כזה, כמערכת מסוימת, בוא נשווה את זה אפילו לפלאפון, יש לנו את הגוף הפיזי, כן. פלאפון, יש לנו את המערכת הפעלה,
רגע, בחלק הפיזי יש לנו ממש כזה את החושים השונים. יכולים לראות, לצלם, לשמוע, להקליט, לשמוע ולדבר. כן, זה כאילו מלא דרכים שונות לקלוט ולנתח אינפורמציה. בדיוק, הרבה דרכים לקלוט. לנו יש 5 חושים, ככה בסיסיים פיזיים, נכון? לקלוט, וגם אנחנו יכולים לפלוט, להוציא. ואז יש לנו את החלק, את המערכת הפעלה שלנו. בפלאפון יש אנדרואיד, יש iOS, וזה בעצם כזה הקוד שהגוף הזה עובד לפיו. ממש. וגם שם יש את הזיכרונות שלנו, ויש לנו שם את האנשי קשר שלנו, ויש לנו שם כזה עולם שלם. ויש קלאוד. ויש קלאוד. יש אינטרנט. יש אינטרנט, לגמרי. כן. אז בעצם יש קוד מסוים, יש בעצם איך שהדברים עובדים, איך שהדברים מקושרים אחד לשני, נכון? כן. ושם בעצם, לפי הקוד הזה, אז אני יודע כאילו אם אני X או Y, אם אני, למשל, אם אפשר לנתב הכל, כאילו בעצם אני אחשב את הקוד לאמונות הבסיס שלנו, לאמונות שלנו. וזה גבולות הגזרה שלנו. גבולות הגזרה שלנו זה כזה, זה האמונות שלנו. ולכולנו יש הרבה אמונות בסיס שפיתחנו, אנחנו לא מספיק טובים, אני לא אהוב, אני צריך, כסף זה דבר שהוא לא טוב, או כוח זה דבר שהוא טוב, כי הוא עוזר לי כל מיני דברים. או גם, יש גם את כל האמונות האלה של תנאים כאלה, לאיך שהמציאות אמורה לעבוד. כל האמונות זה תנאים. כן, שזה איך, כאילו, נגיד, אני לא יכול לעשות את מה שאני רוצה, כי דברים עובדים שרק אם עושים ככה, אז אפשר לעשות ככה. או מי יכול לעשות ככה וככה ביומיים? אף אחד לא יכול לעשות את זה. איך תדע אם אתה מאמין שזה לא אפשרי, אז האפשרות שאולי תגלה שזה אפשרי כבר נחסמת מלכתחילה. והתנאי הבסיסי הזה של מגיע לי שאהבו אותי רק אם אני ככה. מגיע לי להצליח רק אם אני ככה. אני ראוי רק אם אני ככה. כן. מלא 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 גבולות. וזה כזה, ושם המערכת ההפעלה שלנו. אז היא מנתבת אותנו לפי הגבולות האלו. בשכבה מעל מערכת ההפעלה הזאת, זאת אומרת, במקום עמוק יותר יש לנו את הסים שלנו. הסים הייחודי שלנו. ואם אני משווה את זה אלינו, אפשר להגיד שזה קצת כזה הנשמה שלנו. החלק הייחודי, האור הייחודי, הקסם הייחודי שלנו. ובעצם, אנחנו מגיעים עכשיו לרגשות. הרגשות שלנו הם בעצם מה שמנתב בין המקום הרוחני הזה, זאת אומרת, הוא לא פיזי. אנחנו לא יכולים להרגיש אותו. מחשבות, כאילו מחשבות ואמונות, אנחנו לא יכולים להרגיש, כי אנחנו בגוף פיזי. מה אנחנו כן יכולים להרגיש? תחושות, וגם תחושות שהן רגשיות, או תחושות בפנים. כדי לנתב את המקום הזה, לנתב את האמונות הבסיסיות שבפנים, את הרצונות הפנימיים, משהו צריך להניע אותנו. ומה שמניע אותנו זה האנרגיה הרגשית. אני רוצה אפילו ברמה של, אני צריך להשתין, אז משהו פה ילחץ עליי, אז אני יודע שאני צריך ללכת להשתין. זהו, אבל איך לבן אדם שזה חדש לו, או מישהו שרוצה פשוט עוד כלים, איך מתחברים לדבר הזה? איך מתחברים לתחושה הזאת שמובילה אותך, או לדבר הזה שאתה מתאר שמניע אותך? כן. ואיך יודעים מתי אתה פועל ממנו מתוך משהו אחר, שהוא לא אתה? כן. אז פה בעצם זה בדיוק להבין פשוט, שבאמת, אם הרגש הוא משהו מנתב אותנו, הוא מה שמניע אותנו, הוא לוחץ על הכפתורים כדי שאני אזוז ואני אדבר איתה, או שאני אתרחק, אז אנחנו מבינים בעצם שהרגש הוא בעצם מעביר מסר, הוא מעביר רצון, כן. או צורך. ואם אני מבין שכל רגש שלי מעביר רצון וצורך, כל מתח בתוכי, כל תחושה, אז אני יכול להתחיל לאט לאט לפתור קונפליקטים. אני יכול לעשות שלום פנימי, כי אני לא מתחמק כל הזמן מהתחושות הנעימות. החרדות היומיומיות שלי, תחושת העצב שחוזרת, האשמה, הבושה שאני חווה כל הזמן, זה דברים שהם מגיעים מתוך הטראומות שלנו, מתוך הקונפליקטים השורשיים האלו של העבר. זה כל הזמן חוזר, כי זה עדיין שם. כל הזמן חוזר, כי זה עדיין
תקוע בתוכי. אתה אומר שמשהו מפעיל את הכפתור הזה בעצם. בטח. משהו בחוויה החיצונית גם שנחווית בפנים, מפעיל את הכפתור הספציפי הזה כן, של נגיד חרדה. בדיוק. חרדה לא מגיע מעכשיו. כאילו עכשיו יש משהו שלוחץ לי על הטריגר הזה, אבל זה טריגר, זה לוחץ לי על נקודה רגישה, כי היא כבר רגישה. אבל היא רגישה מאיפשהו. אז בעצם אפשר להבין שכשאנחנו מתחילים לפגוש ולהסכים להרגיש מה שקורה בפנים, זה גדול, כן. אנחנו יכולים להתחיל גם לעשות את השלום הפנימי. כי אנחנו יכולים להתחיל להתחבר לסיפור שמאחורי הקונפליקט, מאחורי הרגש הזה, כן, לרצון הפנימי או לצורך הזה שלא נהנה שם, כי קרה שם משהו שלא הצלחנו להכיל, זה הקונפליקט, כן, ויש שם משהו שנשאר בעצם בחוסר, הוא ממשיך לחזור כל הזמן, וכשאני אגיע לשורש הזה דרך זה שאני אתחבר לרגש, אז אני אוכל להגיע לתובנה הרגשית. כן. אני יכול לפתוח אני יכול לאבד את הדבר הזה, ומתוך התובנה הרגשית, להביא את המקום לדברים, אני יכול לעשות את השלום. זהו. והרגש הזה הוא מעבר אותנו גם דרך לריפוי, וגם בעצם לשלום הפנימי הזה, אבל גם ליום יום, כי הרגש הוא מתקשר, זה דרך תקשר, ואם אני יכול להתחבר לרגש שלי, ולתקשר איתו, להתחיל להכיר אותו מקרוב, אז אני יכול לתקשר עם אחרים, כן. בצורה שתיצור אצלי שלום, ואני לא אהיה עצבני, או בלחץ, או כועס, כי אני אוכל לתקשר את זה, ואז המסר יעבור, וייתן לי שקט פנימי, כי אני אבטא אותו, וככה גם עם אחרים. זהו, זה באמת, אני באמת חושב, ואני מסכים איתך, ואני גם חושב שבשביל שלום, אם יש שני צדדים שהם בקונפליקט, ורוצים לעשות ביניהם שלום, אז צריך להבין מה מהות הקונפליקט באמת. צריך איכשהו להבין את זה. גם אם לא, בלוגיקה זה nice to have כזה, ונחמד אם הבנת את זה. זהו, זה נגיד, אבל... פה הפסיכולוגיה נגיד, כן. מתפספסת. יש אחד הדברים שרציתי שנדבר עליהם. אז כן. נדבר על זה, הנה. אבל נגיע לזה עוד רגע, אני רוצה אוקיי. שתסיים את הנקודה הזאת, כי היא חשובה. כאילו, שהשלום בסוף צריך, אתה צריך להבין מה אתה מרגיש. להבין עם הרגש, כאילו, מה אתה מרגיש. להבין עם הרגש. זהו, ממש, לחשוב, זה כמו לחשוב עם הרגש. בחוויה הפנימית, זה כזה, זה לא לחשוב כן. פה, זה לחשוב בגוף. כן. זאת אומרת, האנרגיה אפשר להמחיש את זה כאילו במקום שזה יהיה בראש, כמו האנרגיה נוכחת במרחב אחר בגוף, או רחב יותר. מדהים. אני חושב שזה ממש כאילו, זה נקודה שכאילו חשוב שאנשים כזה מסוימים יתעכבו עליה רגע. אני הייתי צריך להתעכב עליה, בתחילת הדרך שלי. גם אני מאוד. וגם הרבה פעמים בהמשך הדרך, כאילו כל פעם אתה מגלה עוד רובד שאפשר להעמיק בו. אצלי השינוי הגדול בחיים נבע מתוך המקום שירדתי מהשכל לגוף שלי. אז התחלתי לחוות את החיים באמת. אז נפתחתי. אז חוויתי דברים שהם מעבר למיינד גם, והתחברתי ללב. רק כשהתחלתי ללדת את הגוף. לשורש? פשוט לגוף. כן. לחוות את הגוף שלי. להתחיל לעבוד עם תוך מה שקיים בתוכי באמת, ולא להדחיק אותו, או לא להגיד, טוב, יש לי תחושת חוסר נוחות. כל החיים אמרתי, יש לי חוסר נוחות מול משהו מסוים. חוסר נוחות זה לא רגש, זה תחושה מסוימת. ועד שאני לא יורד לגוף שלי ומתחיל להרגיש את הגוף שלי ומתחיל להיות בתשומת לב לגוף, ולא מהמיינד אלא מתוך חוויית הגוף, אני לא צריך לתת את התיוג או את ההבנה הפנימית. כן. והיית אומר שההבנה הזאת הפנימית, היא בעצם מגישה לתת מודע, לשורש כן. של הדברים. כמה אתה חושב שזה קריטי, שרוצים לפתור משהו בעצמנו, אז לעשות את זה דרך התת מודע או דרך השורש. גם כן. כבן אדם אתה הרי מתמחה, גם נדבר על זה, בהיפנותרפיה ובעוד כל מיני שיטות שהן עוקפות את המודע. כן. גם חלק מהדברים שאנחנו למדנו, אבל עוד לפני זה אתה היית בעולמות האלה. כן. אז באמת אני יכול להגיד שהמסע שלי התחיל מתוך מקום של NLP, ואיכשהו שם מתוך טכניקה זה היה טכניקה שאני משתמש בה היום והעמקתי אותה, נכנסתי עם המרחבים של רוח.
והדרך הטיפולית שלי התחילה מתוך הסקרנות הגדולה שלי והעניין הגדול שלי, ואפילו קריאה פנימית שהיא מעבר למיינד, להתעסק בשחזור גלגולים. כן. וכאילו למדתי את זה בשביל עצמי, כדי לעזור לעצמי, כי מאוד סקרן אותי, זו תשוקה שהייתה לי, אבל להתחיל לטפל בפועל זה משהו שכזה לא בהכרח עשיתי, ופתאום במקום הזה משם זה התחיל. והעבודה של לטפל בקונפליקטים שלנו, מתוך חוויה שהיא לא בהכרח מהחיים האלו, מהזיכרון של החיים האלו, זה דרך שמגיעים אליה מתוך זה שאנחנו רגע עוקפים את המיינד. אני אפילו לא אגיד לעקוף, אני אגיד רגע קצת לשחרר את המיינד. כי המיינד שלנו זה בעצם האגו שלנו, זה אותו חלק השכלתני הזה שתמיד הוא בהחזקה, תמיד בשליטה. אם הוא תמיד בשליטה, אז אנחנו לא יכולים אף פעם לחצות אותו. כן. ואת האפשרויות שלו. וכל תהליך ריפוי שהוא באמת רוצה להגיע לשורש, לחוויה הפנימית ולא רק בשכל, חייבת את המקום של להתחיל רגע קצת להרפות את המיינד, להרפות את השכל. מדיטציה לא יכולה לקרות שהשכל בהחזקה. יש פה הרפאיה מסוימת, ואז אפשר להתחיל לחוות נוכחות ולחוות חוות עמוקות יותר ולהגיע לשורש של הדברים, כי השורש הוא לא רק בשכל, השורש הוא בחוויה האנרגטית הפנימית, הוא בפנים. גם מה שהיה לי הזוי כזה שנכנסתי לעולם הזה, ואז התובנה הזאת נפלה לי, דווקא אני מדבר על התובנה השכלית. כן. שהשכל הוא יכול להבין איך זה עובד. הוא יכול להבין כאילו איך להתנהל. הוא לא חייב לשלוט בהכל. הוא רק צריך כאילו בלנס. כן. הוא רק צריך, כאילו יכול להבין לאט לאט איפה לשחרר, וגם לשתף איתך פעולה, אם אני כאילו מדבר עליו כמשהו נפרד, לשתף עם זה פעולה, אם הוא רק מקבל את ההסברים הנכונים, ויש איתו איזה שיתוף פעולה. זאת אומרת, כשהוא בעצמו, חלקים בתוכו, עושים שלום פנימי, כן. אז הוא בעצמו יכול להסכים לשחרר, אתה אומר. כן, כי הרי הוא לא משחרר, כי מאוד קשה למבנה שמתנהל רק משכל, לשחרר זה שהוא לא יודע מה עומד להיות. הוא ליניארי. כן. שהוא מבין שהמציאות היא מעבר לליניאריות, והוא באמת מבין את זה, וזה גם מסתדר רגשית. אני חושב שזה נהיה יותר טבעי פתאום לאנשים, כי הם מחוברים כבר לרגשות, מתי השכל צריך לשלוט, ומתי הוא צריך שנייה לתמוך מהצד. לא יודע, זה היה לי חסר קצת כשנכנסתי לעולמות האלה. שזה אגב נובע גם מתוך הקונפליקטים שלך. ברור. וגם קונפליקטים שאני חוויתי. כי שכל חזק, מיינד חזק, הוא גם מעלה בקונפליקטים. קודם כל, כולנו מלאים בקונפליקטים, כולנו מלאים בטראומות, כאילו משברים שעיצבו אותנו. ואותם חלקים שצריכים כל הזמן בוודאות ושליטה, זה שיא הקונפליקט. זה כי משהו בי חייב את השליטה, כי אם לא, אז משהו יקרה. והטבע של המציאות, וזה מגיע מתוך תבונה, מתוך חוכמה, מתוך הבנה. ומה שאתה אומר, הבנה שהיא רגשית, מתוך מקום כזה, זה להבין שהטבע של המציאות, אין עליו באמת שליטה. ואני לא יכול לדעת מה יקרה, והדברים משתנים כל הזמן. והדברים עכשיו שעכשיו זרקתי, זה טבע הדברים שלאט לאט אנחנו מתחילים להיפתח אליהם, ולקבל אותם, ואם אנחנו לא מקבלים אותם, אז אנחנו הכי נצטרך ונאחז בשליטה. וזה הכי להיות באגו בעצם, זה הכי צריך ודאות ושליטה בכוחות שלי. אתה יודע, גם מסכן האגו, תראה מה הפלנו עליו איזה תיק, הוא לא בנוי לכל זה. הוא לא בא בשביל זה, אנחנו מפילים עליו כאילו, בוא תנהל את הכל, כאילו מסכן, לא יודע. צריך לעשות דברים מסוימים. הוא מנסה לשמור עלינו, נגיד על זכותו. כן. מה אתה... יופי. איך אתה פוגש את זה אצלך, אבל? אצלי? כן, את הרעיון הזה. הרעיון הזה, אני אגיד את האמת, שנכנסתי לעולם הזה של ההתפתחות גם רוחנית, גם אחרי שחוויתי כל מיני דברים שגרמו לי להסיק גם רציונלית, גם דרך הרקע שלי במדע, שיש משהו מעבר, שמתרחש פה עוד משהו. גם עוד מעט, כאילו אני אעמיק על זה, אבל העניין הזה הוא שאני ממש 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 חושב ומאמין ועומד לזעוק את זה בכל הזדמנות שאני יכול, שאנשים צריכים למצוא אחדות ניגודים הרמונית, למצוא איזון בין האגו שלהם לכל השאר, ולא להפוך אותו לאויב,
או לשליט. כאילו, כי הוא חלק מכם. הוא לא באמת, בעיניי, הוא לא באמת נפרד, הוא... הוא הצורה שבה אנחנו באים לידי ביטוי בחומר. כאילו, אז הוא בוא, יצירה, הוא אמור להיות יצירה מופלאה. כאילו, לא צריך להתייחס אליו ברוע או לבוא אליו בדרישות של תנהל את האירוע, שזה מה שרוב האנשים עושים. כן, צריך שלום איתו. כן, ממש, זה דקות מסוימת, גם אתה יודע, זה כמו המקום הזה שכזה, כזה כולנו כל הזמן כזה בעבודה הפנימית מחפשים כל הזמן לתקן, כן. לתקן את עצמי, לתקן, אז כאילו אני מאשים אותו, אני מתנגד לאגו, אז וזה עוד כשהתחלתי, מלחמה, זה עוד קונפליקט. זהו, כשאני התחלתי עם זה, אז אני התחלתי כאילו להתנגד לשכל שלי, להתנגד לאגו. אני כאילו מכיר גם ביכולות שלו, כי הוא שירת אותי הרבה פעמים. אבל זה עשה לי דווקא דיסהרמוניה. זה יוצר עוד זהו. מרחק, אני מתי שניסיתי כאילו התנגדות זה עוד מרחק, להכניע את האגו, זה רק יצר אצלי עוד קונפליקטים. כן. אמ, זה כמו כזה, אני עכשיו עושה דיאטה, ואני עכשיו מחזיק, לא יודע מה, כזה שבועיים בלי לאכול שוקולד, ואז בסופה של זה פתאום אני אוכל, כשאני אהיה בארוחה משפחתית פתאום אני אוכל 10 דקות ברצף מלא שוקולדים. כן, כאילו, כי אנחנו דוחסים את האנרגיה, אנחנו דוחסים את הרצון, יש שם איזה משהו, אנחנו דוחסים אותו, ואז כאילו הוא עדיין שם, אנחנו אולי כאילו מתעלמים ממנו, אבל הוא עדיין שם, כשאלה את ההזדמנות, זה יוצא החוצה. כן, וזה גם בדיוק מתחבר מחפש דרכים שונות מניפולטיביות כדי ממש. להראות את עצמו. וזה בדיוק מתחבר למה שרציתי גם לשאול אותך עליו ולדבר עליו, על מהותה של חמלה, ואיפה היא חסרה היום. אני חושב שהיא חסרה, אני גם חושב שיש אותה, אני לא רוצה רק להתרכז באיפה היא חסרה, אבל הייתי רוצה לעורר שנייה את המודעות, כן. גם לחמלה עצמית. אני חושב שלפני שנוכל לגעת בחמלה, אני חושב שיש יכול להיכנס פה השלמה משמעותית למה שדיברנו, וזה ייתן תמונה מלאה יותר על חמלה. כן, שאמרת על זה שכאילו אגו הוא חלק. מי אנחנו בעצם? מה... ממש כאילו, בכל המערכת הזאת. זה מתוך המקום הלוגי, מתוך החוויה שלך. כן. התשובה הקצרה שלי לזה היא יש לתשובה הזאת כמה רבדים. יש את הרבדים המאוד רוחניים של הכל מחובר וכל זה, אבל אני שנייה שם את זה בצד. אני מדבר באמת על הזהות הזאת, עליי. יש מיסקונספציה מאוד גדולה בעיניי בעולם של הרוחניות, שיש לך איזשהו אני גבוה, יש לך איזשהו אגו, אני קטן, והם שתי ישויות נפרדות, והשכל נמצא אצל האגו, ואנחנו צריכים להיות רק ברגש, וככה להגיע להערה. אני רואה את זה אחרת, מהחוויה האישית שלי. אני חושב שהכל חלק מאותו דבר. אנחנו, חלק מהחופש שיש לנו, הוא ליצור הפרדות כאלה בשביל להתייחס לכל דבר שאנחנו רוצים להתייחס אליו. אנחנו יכולים להפריד את זה איך שאנחנו רוצים. אבל גם האגו. תסביר רגע את ההפרדות. ההפרדות הוא אומר אני אסביר את זה עוד שנייה. אני רוצה עוד איזו הבנה קטנה ואז זה יתחבר. כן. יש לנו, נגיד, מה שאנחנו קוראים לו אגו, שגם השכל נמצא בו, או נגיד הגוף. מה שאני רואה במחקר והחוויה שלי, אנחנו לא נשמה שבאה לגוף. אנחנו איזושהי ישות, אפשר לקרוא לה נשמה, והיא מתבטאת כגוף. וזה האקסטנשן שלה בחומר, ככה אני מאמין לפחות. והאגו הוא פשוט, מה שאנחנו קוראים לו אגו, הוא הביטוי שלה בחומר. אנחנו לא נפרדים מהחלקים השונים בנו, ובשביל שתודעתית נצליח לנהל את זה, אנחנו כל הזמן צריכים ליצור, וזה בסדר, זה מצוין, ליצור גבולות שבין דברים, כדי שנוכל להתייחס אליהם. אחרת, זה יהיה כמו שתעשה, אני אקח דוגמה אחרת יותר פשוטה. אחרת זה יהיה כמו שתרצה, אם תרצה לעשות עכשיו ניסוי על איזה טיפת מים מאיזה נהר, צריך בסוף לקחת טיפה אחת מתוך הנהר ולעשות ניסוי, אתה לא יכול לקחת את כל הנהר איתך למעבדה. אז כאילו, אם אתה עכשיו רוצה לעבוד על איזה חלק בך, אתה צריך ליצור איזושהי הפרדה בשביל לאפיין אותו.
אבל אני לא חושב שיש הפרדה אמיתית בין הדברים האלה. אה, מהמם. כן, נראה לי שזהו לגבי זה. אוקיי. אתה אומר שיש פה איזו מהות מסוימת, שיש פה הפרדה מסוימת, כדי שתוכל לה- לכוון את עצמך כל פעם לפקס את עצמך על משהו אחר? כן, ואתה יכול לדייק למה אתה מתכוון בלפקס את עצמך משהו אחר? כן, זאת אומרת, אתה עושה פה איזה גבולות מסוימים, אתה עושה לקח טיפה אחת מכל הנער, אתה עושה פה הפרדות מסוימות שלמשל, אתה אומר נגיד אגו, וגם באגו יש הרבה מאוד חלקים, כן? כן, כל קונפליקט מסוים, כל חלק מסוים שפוחד, שמרגיש תחושה, שרוצה את הדבר הזה ואתה רוצה את הדבר הזה, זה חלקים שונים, זה כמו הפרדות מסוימות. כן, אז אתה אומר שבעצם כל חלוקה כזאת זה בשבילנו כדי שנוכל לשים לב אליה, שנוכל להתפקס עליה. כן. בגלל שהאמת והדברים איך שהם בפועל הם מופשטים והם מאוד מהותיים, אז אנחנו צריכים למצוא דרך לתאר אותה בעזרת מבנים כאלה שאפשר לעבוד איתם בקלות, שמקלים על כל החלקים בנו לעבוד ביחד. זה בגדול המטרה לדעתי גם שמשתמשים בפילוסופיות כאלה ואחרות, או באיזו גישה מדעית אפילו. המטרה תמיד בעיניי צריכה להיות למצוא את הדרך שגורמת לכל החלקים השונים שבנו לעבוד טוב ביחד. כי האמת על איך שדברים עובדים היא מאוד מופשטת, וכל פעם שאתה מתאר אותה במילים אתה עושה עוול לכל מיני פרשנויות אחרות שאי אפשר להכניס הכל במילה אחת. אז אנחנו צריכים למצוא את מה שעובד לנו טוב. והאמת שהשיטה היא בעצם גישה, כי אני לא מרגיש שהמצאתי שיטה. הטכניקות הן מגיעות מכל מיני מקומות. הגישה שאני עובד איתה, גם שאני מטפל, גם במפגשים של קריאת השדה, שזה כאילו התקשור, היא שבן אדם יש לו את המהות שבה כל החלקים השונים בו בשלום אחד עם השני. זה המהות שהוא בנוי להיות בה. זה כמו ה-DNA, זה כאילו מהות טבעית כזאת, שמתי שהבן אדם מתואם איתה, אז הוא בהרמוניה. כמו שהסחלב הזה כאן, הוא סחלב. זה המהות שלו, להביא את האסנס של הסחלב. הוא לא יכול להיות, אם הוא ינסה להביא את המהות של עץ אלון, אז הוא לא בנוי לזה פשוט, זה לא יעבוד, לא? כן. אבל סחלבים או צמחים לא יכולים לעשות את זה. אז בני אדם יכולים. זה אפילו אולי חלק ממה שהם באים לעשות כאן, לשחק עם הדבר הזה. בכל מיני מהויות. אבל אנחנו נמצאים בהרמוניה, מתי שאנחנו בתאום עם מה שאנחנו בנויים להיות בו. ועל זה השיטה שלי בנויה, ובגלל זה אני מרגיש קצת כאילו שאני חצוי במטרה של הטיפול, בין כל מיני דברים שהם כאילו קונבנציונליים, אבל אני לא מרגיש שאני מזדהה איתם, אבל יש שם דברים גם, בכל זאת, לבין הרוחניות הרווחת, שמנסה לגרום לך להכניע את האגו ולהגיע להערה, ואני בכלל בא ואומר, רגע, הערה זה דבר מדהים. אני אשמח בחיי לחוות את זה, גם כדי להבין מה זה, אני כל כך סקרן. היה לי רגעים כאלה שאני מרגיש שחוויתי נגיעות של זה. אבל אני רואה שבן אדם שמגיע אליי לטיפול, הוא נמצא פה בעולם בשביל לממש איזשהו משהו מסוים שהוא בא להביא. אז בעיניי מה שבן אדם בא לעשות כאן, זה לא בהכרח להגיע עכשיו להערה או משהו אחר, אלא זה ללמוד איך בכל כללי המשחק ומה שהוא בחר לעצמו, איך שהוא בחר להגיע, להצליח להיות מתואם עם המהות הטבעית הזאת שלו, שאני קורא לה תכלית, כן. ולממש אותה באיזשהו ייעוד שהוא בחר. וזה בעיניי, זה מה שמוביל אותי בטיפול, וגם בגישה שלי לכל מה שדיברנו עליו, איך עוזרים לבן אדם לממש את התכלית שלו בייעוד שהוא בחר, ובשביל שהוא יעשה את זה הוא צריך לפתור את הקונפליקטים שמפריעים לזה לקרות. כן. אז אני ממש רואה את זה בצורה מסוימת של כזה, אני הייתי יכול עכשיו להיוולד בנפאל בכפר הנידח, הייתי יכול עכשיו להיוולד לא יודע מה, באתיופיה, בארצות הברית או בלונדון, כל מקום כזה מאפשר לי משחק אחר.
נכון. החוויית חיים שלי שונה לגמרי, והגוף שלי יוצר חוויית חיים שונה לגמרי, המשפחה שלי, והחינוך שלי. זאת אומרת, נכנסתי, אני עכשיו נוכח בתוך חוויה מאוד ספציפית, אינדיבידואלית. כן. ואני בעצם עם החיבור לגוף שלי, לרגשות שלי, התחלתי להבין שיש בעצם אנרגיה שהיא טבעית, שהיא מבקשת את התנועה, שהיא בעצם המהות הזאת, התכלית. התכלית שהיא בעצם המהות, אבל המהות הספציפית והאינדיבידואלית והחד פעמית שלי. שלך. כן, כן. זאת אומרת, הכוונה הנשמתית שלי פה. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים את הרעיון הזה, אז יש לנו בעצם את האנרגיות היותר גסות שזה הפיזי, שזה התחושות, הרגש זה גם משהו שהוא יחסית גס, אנחנו מרגישים אותו. בעיקר רגשות שהם לא נעימים, שהם קונפליקטים, שזה פחד ובושה וכל אלה, אז זה מאוד דחוס יחסית. כשאנחנו מתחילים לעשות את העבודה הפנימית ואנחנו מתחילים לעשות שלום עם החלקים האלה, אז זה כמו בעצם אנחנו עושים התמרות. הדבר הדחוס מותמר, זה אנרגיה מסוימת, זה כאילו, אולי זה בראש שלנו, אבל זה גם פיזית אנרגטית, ואז הדבר הזה שיושב לי בחזה, המועקה הזאת, פתאום מתמוססת ונהיית אוורירית יותר, ואז בעצם אנחנו, יותר קל לנו להביע את התנועה הפנימית שרוצה להיות. את הייחודיות שלי, את האור הייחודי שלי, את הצבע הייחודי שלי. כן. אז בעצם כשאנחנו מתחילים לפגוש את עצמנו מקרוב, ולא רק מהשכל אלא מבפנים, אז אנחנו יכולים להתחיל לשים לב לתנועות העדינות, שזה בדיוק, זה הקטע, בגלל זה חשוב לפתח את הרגישות. רגישות זה להרגיש. ממש. לשים לב לתנועות העדינות שככה רוצות להתבטא. וכשאנחנו חיים בהרבה מאוד גסות, כמו נגיד בחיים כאלו בארץ, עם הרבה קונפליקטים של חרדה ומלחמה והישרדות ומכל הכיוונים, אז כל המערכת שלנו מופעלת והכל כל כך דחוס, אז כל גס אי אפשר לשים לב לתנועה העדינה. וכשאנחנו מתחילים לשחרר את הגס, אנחנו יכולים להתחיל לשים לב לעדינה ולהתקייל אליה בקלות, כי אנחנו עוזרים לה לממש את מה שהיא רוצה, ובו זמנית העזרה שאנחנו מעניקים לה, הרבה פעמים זה פשוט גם מה שאנחנו רוצים לחוות כנשמות פה. זאת אומרת, זה בו זמנית, יש לנו את הכוונה שאנחנו רוצים לממש, אבל גם הדרך לשם היא גם חלק מהכוונה שלנו. זאת אומרת, בדיוק. ופה זה בדיוק ההפרדה שאמרת, כי אנחנו צריכים את ההפרדה הזאת כדי שנוכל להתחיל לחוות את האתגרים האלה, זה משהו שאנחנו רוצים לחוות אותם, את ההבנה אנחנו רוצים לחוות, את החוויות השונות. גם את התכלית אתה רוצה לחוות. בדיוק. זה הקטע. ובגלל זה זה דו צדדי, זה סתרי, זה כאילו, אני רוצה להגיע לאנשהו, וזה כולנו יודעים, אנחנו רוצים להגיע לאושר, למימוש, לדברים האלה, אבל אנחנו מפספסים מקום שפה בעצם קצת נכנס לחוויה הרוחנית יותר אולי, העדינה יותר של הזמן הוא פה, עכשיו, והחוויה עכשיו שאני חווה, הדרך היא כבר משהו שאני רוצה לחוות אותו ברמה עמוקה בתוכי, כן. אז הזמן הוא תמיד עכשיו, ואני שלם עכשיו, אבל בזמן אני גם מתקדם, זה לא סותר. זהו. זה לא סותר, ופה זה הפירוק הזה שאנחנו כל הזמן עובדים עליו. זהו, וזה גם, מה הקטע עם התכלית? אם אני טוען שהמטרה שלנו היא כאילו להיות כל הזמן כמה שיותר בתכלית, לא משנה באיזה תנאים חיצוניים אנחנו נמצאים, זה השאיפה, ולממש אותה בייעוד, אבל אז אנשים שהם שכלתנים כמוני וכמוך, היו אומרים בסדר, אבל איך נהיים בתכלית? מה זה אומר בכלל? כאילו, ואז יש תשובה שהיא בהתחלה נשמעת מעצבנת, ואז אחרי זה היא אולי מרגיעה. אחרי שחווים את זה מבינים שזה מרגיע, כי זה רגשי. אבל הדרך להיות בתכלית היא פשוט להיות בהוויה מסוימת שמאפשרת את זה. ואז זה פשוט קורה. כי כל המבנה שלנו בנוי להיות בה. זה כמו שהסחלב לא צריך להתאמץ כדי להיות סחלב. אבל בגלל with great power comes great responsibility, אנחנו בני אדם, יש לנו עוד כל מיני איכויות, אנחנו צריכים גם כאילו, אנחנו יכולים לצאת מזה, אז כאילו, אנחנו צריכים לשים לב. והדרך להיות בה היא פשוט לאפשר לזה לקרות, ולהיות במודעות רגע, לאיך שזה מרגיש. ואז כל המערכת כאילו פשוט עושה את שלה לבד, כמו
כמו מבנה ביולוגי כזה, כאילו, כמו תא, שאתה יודע איך להיות תא, הוא פשוט כן, עושה את זה, כאילו. אז גם אנחנו, כשאנחנו מאפשרים לזה לקרות, זה פשוט קורה. והיום, שהמציאות כל כך שכלתנית, סליחה, אני רק בטח. אגיד, אז אנחנו כאילו צריכים להזכיר לעצמנו שוב איך לעשות את זה, בעזרת טכניקות. באידיאל לא היינו צריכים שום טכניקה אפילו. נכון. גם, אתה יודע, זה מצחיק, כאילו, אתה אומר, כאילו, הרבה סביב הרוח זה מדיטציה. אבל במדיטציה אתה כאילו רוצה להתחבר להערה או לעצמך או לנוכחות, לחיים עצמם תכלס. מדיטציה מאפשרת לך לחוות את החיים בלי הפילטרים של הגוף שלנו ושל אני הנפש מאפשרת לך וכל הדברים. לבחור מה אתה רוצה שיהיה, כאילו. מדיטציה יכולה לעבוד בכל מיני דרכים, נכון, כן. ויש לה הרבה כוונות והרבה צורות שונות, אבל מה שאני רוצה להגיד זה כאילו שאולי אני חושב שהמהות של המדיטציה זה לאפשר לך לחוות את המציאות בצורה ישירה, וואו. בלי הפילטרים. והפילטרים זה בעצם כל החושים שלנו, אמרנו הגוף שלנו הוא קולט רק מה לפי החושים, הוא לא קולט משהו מעבר לחושים, והוא קולט את הדברים לפי כל הטראומות שלנו והאמונות שלנו. זאת אומרת, העולם שלי ורוד או סגול לפי הפילטרים שלי. אם אני עצבני עכשיו אז זה עולם מעצבן, ואם אני עכשיו עייף אז העולם אין לי כוח אליו. כן. הכל לפי הפילטרים שלנו. הכל פילטרים, בתכלס. כן, ומדיטציה מאפשרת לנו לאט לאט לחוות את החוויה הישירה שהיא האמת, שהיא התבונה, שהיא בעצם החוכמה האמיתית, כן. שמגיעה מבפנים מתוך החוויה, וגם המדיטציה היא גשר, היא טכניקה. נכון. זאת אומרת, המדיטציה שאנחנו מדברים עליה היא גם טכניקה, וכשכבר חווינו את החיבור, אנחנו יכולים לזנוח את המדיטציה, את הכלי. אנחנו יכולים פשוט לרטוט ולהיות בנוכחות עם המדיטציה, בלי הטכניקה של המדיטציה. כל זה טכניקות. כל מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו משתמשים בטכניקות כדי להגיע למהות הזאת, לטבע שלנו. בדיוק. ואני חושב שבעצם פה זה הנקודה שחשוב בעצם להבדיל את האגו. כי כל הטראומות שלנו, כל הקונפליקטים, כל הדברים האלו, שהאגו זה שמנסה לשמור עלינו, יש לו כזה הרבה מאוד חלקים בתוכנו כזה שאפשר להתחיל לשים לב אליהם. זה שפוחד וזה שכועס וזה ששופט וזה שככה וככה וככה. יש להם שורש מסוים. כשנתחיל להבדיל ביניהם לבין התנועה הפנימית שרוצה להתממש מעצמה, הטבעית, הנחל שזורם בצורה מסוימת, אז חלב שצומח בצורה מסוימת, אז נוכל להתחיל להתקייל בעצם למה שאנחנו אמורים לעשות, או איך שאנחנו רוצים, איך שאנחנו באנו לחיות בצורה טבעית. כי אנחנו יכולים להתקייל לתנועה שרוצה לצאת. כרגע האגו הוא כמו עוצר אותנו, כי השכל רוצה שנהיה בטוחים. כן. והנשמה לא צריכה את הבטוח. למרות שאנחנו חיים פיזיים, צריך את הבטיחות הזאת. אבל כן. אנחנו צריכים את השילוב הזה, גם דיברנו על זה מקודם, אנחנו צריכים את השילוב הזה, כן. אבל אנחנו צריכים ללמד את האגו, לעזור לו למצוא את המוגנות ואת הביטחון, ולעזור לו לפתור את הקונפליקטים, לעשות את השלום הפנימי, ואז אנחנו בנחת, ואנחנו יכולים לבטא את עצמנו באותנטיות אמיתית, ולהוציא את הצבע האמיתי שלי, ואת המתנות שלי לעולם, להיות מי שאני, כי אני לא מפחד עכשיו מחשבו עליי, כי בפנים אני באמת בנוח עם זה. וככה אנחנו מממשים את עצמנו. אני ממש מסכים. קודם כל, זה אחד הדברים שאני הכי אוהב בעולם מתי שהם קורים, זה שאני שם לב מתי שאנשים שונים מדברים אמת. כל ההסברים שלהם הם כאילו שונים, אבל הם כולם מתחברים אחד לשני. זה כמו שכאילו מלא אנשים אוהבים להגיד, איינשטיין אמר ככה, ברור שהוא אמר ככה, כי הוא הבין משהו, כאילו. הוא הבין מבפנים. הוא הבין, כן, הייתה לו אינטואיציה, והוא הבין דברים לגבי זמן, אבל בכל מקרה, זה פשוט משהו שיש לי רנט אחר עליו שאני אוהב לדבר, אבל רציתי להגיד לך משהו על זה, שאנשים מהעולם היותר רוחני, מדבר אליכם, תנו אמון גם באגו שלכם, תהיו נחמדים אליו, אתם תופתעו מכמה שהוא רוצה לשתף פעולה עם המסע של הנשמה, גם מכמה שהוא בנוי לזה, מראש, נבנה במיוחד בשביל זה. אני חושב שזה יעשה הרבה הרמוניה לאנשים מסוימים, זה עשה לי הרבה הרמוניה מתי שהבנתי את זה. יכול להביא דוגמה? בטח. אני יכול אפילו יותר מזה, יותר מדוגמה, אבל אז אני גם מביא את הדוגמה.
יש לי אפילו הליך שבניתי, ממש הליך טיפול כזה או מדיטציה, שעושים ממש הסכם, וזה גם הדבר שהכי מאזן את המערכת אמונות. מתי שהאגו והחלק הזה של הנשמה, או מתי שהרצון העמוק הזה והגבוה שלנו והרצון הארצי שלנו עושים ממש הסכם אחד עם השני ומסכימים לפעול ביחד, אז הרבה דברים מתחילים להתאזן לאט לאט. כן, זה עבודת חלקים. כן, אבל... לקחת ביחד את החלקים ולהכיל אותם. אבל זה כאילו התכווננות כזאת שהיא צ'יט קוד. כי אז זה מתחיל פשוט לאט לאט, יש אינטגרציה כל כך מטורפת לזה. יש כוונה משותפת בסוף. כן, הם בסוף באו לשתף פעולה. הם חלק מאותו מבנה, בעיניי. אז כן, כאילו גם חשוב לפעמים לתת לאגו את מה שהוא רוצה. כל עוד זה לא פוגע באף אחד ולא פוגע במסע. ולרתום אותו. לרתום אותו לזה גם, שהוא ירצה גם. ויש הרבה דרכים לעשות את זה, כי בסוף כשמבינים איך דברים עובדים, אז אתה מבין שמה שבאת לעשות כאן, אתה בהכרח תהיה הכי טוב בו. כי זה מה שאתה באנו להיות, לעשות. אנחנו מדברים פה גם להיות הכי טוב בעולם, הכי טוב עבורך, הכי טוב עבור מה שאתה רוצה. בעולם זה האגו כבר, שהוא צריך להיות הכי טוב, כן. והוא נובע מתוך הטראומה הזאת. נכון, אבל תראה, גם נשמה יכולה בעיניי להגיע עם איזושהי שאיפה להיות בפוזיציה של השפעה. מה שעכשיו אמרתי זה החלמה מסוימת, כן. ולא בהכרח משהו ספציפי. לרוב. בסוף אני פשוט אומר את זה כי המקום הזה יש לנו את המקום הזה שלא מספיק טוב בתוכנו. נכון. והוא יכול מאוד להניע אותנו, וגם זה חלק מהדרך אגב, וזה גם חלק מלמה יש לנו את האגו שקיבלנו אותו, כי הוא מניע אותנו לעשות דברים מסוימים. אם התהליך לאט לאט אולי משהו בו יתמוסס קצת ויתרכך, נעשה איתו שלום, כן. אבל גם יש לנו כוונה טובה, ופה זה גם להשתמש באגו שלנו ולעזר בו ולקבל אותו, כי רצינו לקבל אותו וגם כי זה מה שיש. אם אין שום סתירה, וזה מהחוויה שלי לפחות, בין הרצון של האגו להיות ממש טוב ואפילו להיות מוערך, אם זה לא נובע מתוך תלות רגשית או מתוך איזו אמונה מקבילה או מתוך איזו טראומה, וזה באמת נטו רצון, אז אני חושב שסביר להניח, וזה נדיר מתי שזה ככה, אבל מתי שזה באמת ככה, אז סביר להניח שהרבה נשמות באות לכאן והן בוחרות אגו שרוצה, הם רוצים לעשות פה, הם רוצים להשאיר חותם. בטח. כאילו... כן, זה משרת את זה. כן, משרת בדיוק. את המטרה. כן. בשלב מסוים, שיכול להיות שבשלב מסוים, אז כבר נעשה עם זה יהיה את המקום זה כמו שכבות, זה המון שכבות, שכל פעם אנחנו מקלפים שכבה שהיא דומיננטית והיא משפיעה, או שהיא יוצרת חיכוך בדרך שלנו. ויש מצב שבגיל 70, אז פתאום שם אני אזנח כבר את מה שנאחזתי בו כל כך, ואני אהיה בשלום עם הדבר. כי רק אז הגעתי לשכבה הזאת, וזה אז רלוונטי, לפני זה לא רלוונטי, זה משרת אותי. אם זה לא מפריע, זה בגלל זה הגישה שלי, בדיוק, אם זה לא מפריע למימוש התכלית בייעוד, מבחינתי, זה מה שכאילו, אם מטופל עכשיו ויגיד לי, א', ב', ג', דברים שלדעתי הם לא בסדר. כן. ואז אני... על מה להתמקד? כן, על מה להתמקד. אז מה שמפריע למימוש התכלית בייעוד, זה מה שצריך להתמקד בו בעיניי. בדיוק. ומה שהכי מפריע הוא תמיד העדיפות הראשונה, ומה שלא מפריע, לך תדע בכלל, אולי זה משרת אותך, עזוב אותנו לנסות להבין על זה, יש לך דברים אחרים יותר חשובים לעשות עם המיינד שלך, כאילו... כן, זה חשוב. ואם יש לחץ עליך, אני יודע מה הכי חשוב, אז מה שהכי מרגיע זה להבין בסוף שיש לנו מין אינטליגנציה רגשית כזאת, שהיא כבר מציפה לבד את מה שהכי חשוב. כן. אתה פשוט צריך כאילו לזרום עם זה, אתה אפילו לא צריך לעשות שום דבר אקטיבי. כן, זה השכבות האלה שאנחנו כל פעם פותחים, וגם המקום הזה שכזה, אני חוזר לזה שכזה, המטרה שלנו והדרך זה אותו דבר. כן. כי לפי המטרה שלנו אנחנו נפגוש את הקונפליקטים שאנחנו רוצים לעבור דרכם. לא את הקונפליקט הזה ואת הקונפליקט הזה, אלא מה שרלוונטי אליי. בדיוק. וזה בדיוק זה. כן. כי זה בא לשרת אותי לפני שטסתי להודו, יש לי חבר טוב שעשה איתי איזו שיחה, והוא רואה שאני מתעסק הרבה בדברים האלה, שאני רוצה לפתוח מרכז וזה. והוא מאוד תומך בי, אבל הוא כזה אמר לי,
תשמע, אני לא רוצה שתהיה מהאלה שעושים הודו, מתפלפים, ואני כזה מסביבה אנשים מאוד רציונליים, כן, מאוד הייטקים כזה. אה, ואמרתי לו, תשמע, קודם כל, תודה על הדאגה, אני יודע שזה מקום טוב, אה, אבל זה לא אמור לקרות שאתה מבין שבאת כאילו לממש את התכלית בייעוד. באת לפתור, אתה בא לפתור קונפליקטים שאלה שעומדים לך בדרך. ואז אין שום סיבה שזה ישאב אותך, אם זה המיינדסט. אלה שעומדים לך בדרך, שאני אומר ממש את התכלית בייעוד, זה גם להפיץ אהבה, לעשות טוב לעולם, להביא משהו חדש לעולם. פשוט לעשות את מה שאתה באת לעשות, זה יכול להיות גם ברמה הכי קטנה, קטנה, ברמה האגואית, כאילו אני מדבר, שיש. ואולי פה אני כאילו רוצה להעיר על זה, לשים על זה זרקור, כדי שאנשים יוכלו לנשום רגע ולהבין שהכל בסדר, ושהם לא צריכים לעשות 5 סשנים של נשימה מעגלית בשבוע ולהיות 24/7 באינטגרציה. צריכים לעשות את זה מתי שצריך, מתי שזה נכון, וכאילו, וזה סבבה. אנחנו לא צריכים להיות בודה בכל רגע. אולי מתישהו, אבל מה שעכשיו אתם צריכים זה פשוט להבין שהכל בסדר, שאתם בדיוק על המסלול, ואם יש משהו שמפריע, אז לפתור אותו ולהמשיך, כאילו, ולאט לאט אנחנו מובילים את עצמנו בדיוק לאן שרצינו, שזה עבודה קשה חסרת מאמץ. כתוב בטאו לדעתי, נראה לי עמוד 48. של ניסים. כן, בספר הטאו. יש משהו שרציתי לשאול אותך? מקודם דיברנו על חמלה. כן. ומעכשיו שעשינו את כל הפתיח הארוך הזה, אז בא לי להביא את הפרספקטיבה של החמלה. כן. שאני חושב שאפשר לפגוש את זה בעצם כחלק מהטבע שלנו. זאת אומרת, דיברת על הטבע שרוצה לצאת דרכנו, והטבע, אמרת גם בודה, כאילו הטבע הזה, שהוא חופשי מכל הקונפליקטים, הוא טבע שהוא מייצר חמלה. כן. זאת אומרת, שנובע ממנו, מעיין פנימי, אהבה וחמלה. וזה מתוך הבנה אמיתית. זאת אומרת, מתוך הבנה רגשית, הבנה אמיתית. כי הבנה פה נשאר בשכל, בידע, בתבונה, אבל כאילו כן. בתבונה, אבל לא בחוכמה, לא בתובנה. בזה אמרתי שזה nice to have, כאילו, כן. אם זה במימוש התכלית בייעוד שלך, אתה חייב את זה, ואם זה לא, העיקר שתבין פה, כאילו... כן, אז בעצם מתוך המקום שמקבל הבנה פנימית, פה נפתח בעצם שלום מסוים, כי יש קבלה, כי יש הבנה אמיתית, יש קבלה, ואז יש את השער של לראות את הצד השני. כן. אני באמת יכול לקבל ולראות את הצד השני, או את הצד השני בתוכי, את החלק בתוכי שכבר חוות הכאב. זהו. ואז כשאני באמת מקבל מתוך הבנה פנימית, חוכמה מסוימת כזאתי, אז אני בעצם, פה נפתח הלב, פה נפתחת החמלה והאהבה. כן. ובגלל זה התהליך של הצמיחה שלנו הוא תהליך שמתחיל לפתוח את הלב שלנו. כי אנחנו מתחילים לשחרר לאט לאט את כל החומות של האמונות שלנו, כל החומות הפנימיים ששמנו וההגנות של האגו כדי לשמור עלינו בטוחים, שלא ניפגע, ושנשאר אהובים, כי זה מה שהאגו שומר עלינו, שנהיה מוגנים ושכזה, שלא נחשוב שאנחנו ננטשנו ואנחנו לא אהובים, ושלא נמות. כשאנחנו מתחילים לעשות את השלום איתו ולהרגיע אותו ובעצם להבין את הדברים כמו שהם באמת ולא מתוך הפילטר שחווינו אותו, אז אנחנו מתחילים לפגוש את החיים בצורה כנה יותר, הלב שלנו מתרחב. ואז פתאום אנחנו כל כך דומים, ואנחנו חלק אחד מהשני, ואנחנו רוצים לתמוך אחד בשני. זה גורם לך לראות את הדברים בבהירות פתאום. בדיוק. זה מטורף. וזה חסר מאמץ. אתה פשוט רואה. כן. כאילו... כי שום דבר לא חוסים על זה. כן, זה...
השמיים הם בסוף שמיים בהירים, והעננים הם לא השמיים. זה דימוי בודהיסטי כזה אולי, אבל כשאתה רואה שהבן אדם מאחורי הכאב ומאחורי הזעקות שלו, ואפילו אלימות, וכשאתה רואה מה הוא מאחורי זה, אז אפילו אם אתה נלחם איתו, כי אין לך ברירה, משהו קורה, משהו עובד אחרת, משהו עובד יותר נכון. כן. קונפליקטים מגיעים לסיומם דרך הראייה, דרך הכוונה הזאת פשוט. יש גם מנגנון שממש ניתחתי שאיך זה קורה, אבל זה לא משנה כל כך. זה סתם, מה שאתה אוהב. זה לא, כן, זה לא חשוב כאילו לכל אחד להבין את זה. כן. רציתי, כל כך הרבה דברים לדבר עליהם. בוא, אני רוצה להגיד משהו על החמלה ועל על האהבה, שבעצם, אם אנחנו מקלקלים את זה באמת, את הרעיונות האלו, הרוחניים האלו, למרות שזה לא רוחני כל כך אהבה וחמלה, אבל זה גם, זה אוורירי יותר, מאשר הרגש הדחוס, שאגב, יש לו מקום, כן? חשוב לי להגיד שוב, זה מה שיש לנו פה. כן, יש לנו מקום להרגיש אותו. הכוונה זה להתחיל לחוות ולהסכים להרגיש את העננים שבאים והולכים, לתת איזה מקום, אבל לא בהכרח לתת איזה, לסחוף אותנו. אמרת שמיים ועננים, אז אני יכול להיות השמיים ולתת לעננים להיות, וכן להרגיש את הדברים, כן. ועדיין לשמור ידיעה שיש על הידיעה שמיים כן, בסוף, בהירים. כן, כן. ופה זה בעצם הנוכחות, פה זה בעצם הנוכחות, והחיבור ללב, כאילו זה הגשר הזה, ופשוט רציתי להגיד על זה שאנרגטית, האנרגיה היא באמת פה, כאילו אנחנו לא סתם כאילו אומרים תקשיב ללב שלך, או כאילו אנחנו אומרים את הדברים האלה לא סתם, כי אם אנחנו מתחילים לרדת לרגישות מסוימת, כאילו לגוף שלנו, להתחיל לפתח רגישות פנימית, אנחנו נתחיל לשים לב שהאנרגטית דברים עובדים באזורים מסוימים, הרגשות הם באזורים מסוימים, והמרכז של הלב שלנו, שזה מרכז של צ'קרת הלב גם, הפעילות שלו שאנחנו פותחים אותה, אז פה קורה החיבור הזה. והלב שלנו זה הגשר בין הפיזי לרוח, זה בדיוק המגשר הזה. הפיזי זה גם המקום היותר אגואי אולי, והפיזי שלנו, הרוח זה אולי דברים שהם, אנחנו יכולים לתפוס אותם בפיזי, הלב הוא החיבור, הוא מה שמנתב בין החלקים האלו. אני ממש מסכים עם זה, וזה גם מתחבר למה שקודם אמרתי, וגם אתה, על כל מה שאמרתי על מערכת יחסים בין הנשמה לאגו, או בין השכל לרגש, זה לא סתם המצב הוויה הכי אמיתי וטהור וחומל שלנו מגיע דרך הלב, כי הלב הוא באמת המתווך בין האגו לנשמה. הוא בדיוק יודע לקחת בחשבון את שניהם ולהוציא איזשהו פלט שהוא הכי אמיתי שיש ככה. הוא אנושי מאוד גם. ובגלל זה אני ממש חושב שבשביל להיות בהוויה מהלב, לאורך זמן, מערכת היחסים והשיח הפנימי בין החלק הארצי יותר, השכלי יותר, לבין החלק האינטואיטיבי כזה וגבוה, חייבת להיות בריאה. כי זה, מתי שהיא לא בריאה, זה בדיוק יוצר את הקצרים האלה שגורמים לנו לזוז משם. כן. וללכת אולי לאיזה מקום אחר. נגיד בתודעה של הגוף. להיות יותר מדי בכתר, או בגרון, או בישראל מאוד נפוץ בצ'קרה הראשונה. שהיא הישרדותית. הישרדותית, כן, כי ישראל, יש פה תודעות מאוד חזקות בעיניי. יש פה אנשים, מוחות מבריקים, אנשים שאי אפשר סתם ככה להרבל אותם. והדרך היחידה לשלוט עליהם היא ליצור קונפליקטים שהם כל כך חזקים שאי אפשר להתעלם מהם. שהגוף כן. מגיב מעצמו. כאילו, בלי להוריד אותם בשפה של הצ'קרות, נגיד, לשורש, אז איך תשלוט עליהם? זה כאילו מדובר פה בקבוצת הנשמות שהכי קשה לשלוט עליה בעולם, בעיניי. אני באמת אומר. כן. כי זה... נכון. זה אנשי ישראל...
היהדות והציוויליזציה שנבנתה על גבי התרבות הזאת, הביאה את הלוגיקה הרוחנית הכי עמוקה שקיימת, ברמה של הלוגיקה, של הסכלתנות הגבוהה. ורואים את זה, איך שיש לנו עם של... אתה יודע, תיקח 10 פיזיקאים, תגיד להם, תסבירו לי מה זה אנרגיה. שים אותם בחדר, הם לא יגיעו להסכמה, כנראה אחרי כמה ימים הם יצאו והם יגיעו לאיזו הסכמה כדי לעוף מהחדר. אבל תשים שם 10 פיזיקאים יהודים, הם ימותו שם. הם לא יצאו מהחדר בחיים. זה לא סתם ככה. אז פה בישראל, אני חושב שאנחנו ממש צריכים לפתח את החוסן התודעתי הזה, את החיבור הזה של אנשים לחדר בקרה שלהם במדיטציה, למקום הזה שבו אתה באמת זוכר מי אתה ומה אתה, ומה אתה עושה כאן. כן, זה... ומה זה אומר התכלית, או מה שאתה באמת. ברמה שאם אנחנו לא עושים את זה ברמה כמעט יומית, בישראל, ממש קל לשכוח את זה. ברור, בישראל, אם אתה חי בתל אביב, או באזור כזה, במיוחד אנשים צעירים, אני לא יודע, בלי מדיטציה, אני לא יודע איך אפשר, בנו את זה בשביל שזה לא יהיה אפשרי. אני לא יודע איך אפשר לעשות את זה כאן, ובגלל זה המעלה הכי גדולה להצליח לעשות את זה כאן. התווכחתי על זה גם עם הנזיר בתושיטה, במקדש הבודהיסטי. שמה? אמרתי לו, תקשיב, אתה רוצה להגיע להערה כמו בודה, אין בעיה. עזוב את המנזר, לך לתל אביב, ותהיה בחור צעיר שצריך לשלם שכר דירה ולממש את מה שהוא רוצה ולהביא אהבה לעולם, ועכשיו תנסה להישאר מאוזן כמו שאתה במקדש. הוא לא הסכים איתי, אבל אני חושב שצריך מהטכניקות האלה וצריך מהגישות האלה, במיוחד אצל צעירים בישראל, שיש להם פה שליחות בעולם, ספציפית כעם ישראל, והם צריכים את הטכניקות, את הגישות, הם צריכים כל תוכן שיעזור להם להישאר מרוממים ולזכור מי הם ומה הם, כן. גם תחת סערה, גם תחת מלחמה, גם תחת אינפלציה ומצב כלכלי הזוי ופיגועים, כן. ולא לשכוח וכאילו לקחת את הפירמידה של מאסלו ופשוט להפוך. אתה קודם כל בלמעלה ואז אתה מסדר את הלמטה. וזה מה שהתוכן הזה, שאני ואתה מביאים, שדור מביא, וניסים המון ועוד אחרים, זה מה שהוא פותח בעיניי לאנשים צעירים בישראל, האפשרות לעשות את זה ככה, גם תחת מציאות שכופה עליהם אחרת, כאילו, על הנייר. אני גם חושב שאתה ספציפית מביא באמת הרבה מהחוכמה הזאת, שגם של הידע של המזרח, ויודע לעשות לה חיבור כזה לחיים פה. ואנחנו ממש צריכים את זה פה לדעתי, ממש. כן, אני חושב שזה מה שכאילו אנחנו, גם אתה, גם אני, גם הרבה מאוד אנשים, גם בתקופה הזאת, זה מה שאנחנו מתחילים לעשות. לפתח את היכולת למצוא את עצמנו בפנים, כן. את הכוונה הפנימית. תחת שערה גם, כאילו. כי זה מה שיש לנו, יש לנו המון שערות. כן. אז להתחיל לפתח את היכולת לפגוש את הכוונה, את התנועה הפנימית האמיתית שלנו, שרוצה להתבטא, ותוך כדי, מתוך אמרת להפוך את הפירמידה של אסלו, של בעצם להתחבר למהות שלנו, ומפה להתחיל, כמו שאמרת, שיש לנו מצפן מסוים, כן. להיות מחוברים למצפן הזה, להתחיל לעבור בבוץ ולעזור לעצמנו בדרך ולתמוך בנו. כן. ומה שתומך בנו זה בעצם כל התרגולים השונים באמת, שהמזרח הביא הרבה מהם באמת. כן. כאילו, אני עכשיו לומד בקורס אצל מורה מדהימה, מטפלת מדהימה בשם ריקי קלש, והיא עברה הרבה בחיים שלה. וכזה, בשנים האחרונות היא התעמקה הרבה בקבלה, אחרי שהייתה הרבה גם במזרח, היא לימדה אצל ניסים המון, היא לימדה אצל נדר בוטו, והייתה אני כמה בבודהיזם וכל מיני דברים, והיא מביאה את זה, ודיברתי איתה על זה, והיא אמרה כזה שמבחינתה הקבלה, היהדות, מביאה חוכמה כל כך ממש גדולה, כמו שאמרת. כן. חוכמה אולי הכי גבוהה שיש,
והמזרח הוא המאזן, כי הוא מביא אני כל כך מסכים. את ההנגשה לגוף. אני הוא כל כך מנכיח מסכים. את זה בתוכנו. כי להיות רק בשכל ולחקור את הדברים זה קשה מאוד, גם וזה הם מוציא צריכים, אותך אבל. מהדעת. הם חייבים אותנו גם. בדיוק, ממש, כן. זה האיזון הזה, ובעצם הכלים שהמזרח הרבה הביא, זה לא רק המזרח, אבל זה החלמה מסוימת, אבל הכלים האלו מאפשרים לנו להנכיח את הרעיונות לתוך חוכמה שתשב בתוכנו. כן. כן, ומדיטציה אני חושב שזה המהות הכי גדולה שהגיעה. כי איך אפשר, באמת איך אפשר, במיוחד שאתה כאן בן אדם עם שכל, כאילו, אנחנו יהודים וזה, וגם כל התרבויות שיצאו מאיתנו, כאילו המערב באופן כללי, המונותאיסטים, התרבויות שיצאו מתוך המונותאיזם, סופר שכלתנים, יש להם צורות חשיבה, במיוחד פה בישראל, אצל היהדות, מאוד מורכבות שכבר מובנות בתוך התרבות שלנו. אנחנו יודעים להסתמך על השכל שלנו וגם טובים בזה, אבל אז מגיעה שערה. ואז, שהיא לא מספיקה, מגיעה עוד שערה, עוד יותר גדולה. ואני לא אכנס לקונספירציות כי אין לי מושג. אני פשוט רואה את המציאות כמו שהיא. כן. עוד שערה עוד יותר גדולה ועוד יותר גדולה ועוד יותר גדולה. ואז אנחנו באמת בשביל להמשיך, בשביל לעשות טוב, ובשביל לראות את הדברים בבהירות, אני לא יודע איך אפשר להיות כאן, בן אדם צעיר, ולא להיכנס לחדר הבקרה שלך לפחות פעם בכמה ימים, ושנייה להתאזן, לראות את הדברים בבהירות, להישאר בזה, לזכור שנייה איך זה מרגיש באמת כאילו לראות את הדברים נכון ולהרגיש כמו שאמורים להרגיש, ואז לחזור, כאילו, אנחנו חייבים את זה כאן. כן. שוב, המטרה, המדיטציה מאפשרת לנו, היא כלי גם. כן, היא טכניקה, ברור. היא טכניקה, והמטרה שלה זה להביא את ההוויה הזאת ליום יום שלנו. כן. להיות בנוכחות ביום יום שלנו, והכוונה של להיות בנוכחות זה בדיוק זה. להיות נוכח מתוך המקום הפתוח שהוא ההוויה שלנו, והוא לא מתוך ההסתכלות של הגוף שלנו והאגו והשכל, אלא מתוך חוויה פנימית שהיא התנועה הטבעית. שהיא לא צריכה לחשוב כדי לחיות, היא נעה מתוך עצמה. כן. ופה החופש, התחושה של החופש היא כאן, כי כאן אין שום דבר שהוא חסר. וזה הדרגתיות, זה לאט לאט, כן? זה התנועה שאנחנו לאט לאט פותחים. וכן, אז המדיטציה היא מהות כזאת, היא טכניקה ממש חשובה, אבל גם להגיע למדיטציה, אז יש הרבה קשרים שאפשר לעבור והרבה טכניקות שיכולות להתפתח כדי להגיע לשם, וכשהפסיכולוגיה שלי היא בכל כך הרבה קונפליקטים ובלגן, מאוד קשה להניע את עצמי ולפגוש את המקומות השקטיים. נכון. ופה זה בעצם מה שאנחנו עושים, זה עבודת הטיפול, אנחנו עוזרים לאנשים ליצור קצת שקט בסערה, ולהתחיל לפגוש את עצמם בפנים, ולהתחיל להביא להם את הכלים, כדי שהם יוכלו בעצמם לפתח את המימנות הרגשית, הרוחנית, הטכניקות. אני חושב שהדור הצעיר היום מוכן לזה, בנוי לזה. נולדנו לזה, מובנה לזה. יותר מזה, נולדנו לזה. כן, כן, מובנה לזה. הדור הצעיר היום לא צריכים באמת מטפל. הם לא צריכים לטפל בעיניי. פעם לתמיכה, גם חבר טוב יכול למלא את החסך הזה. פשוט צריכים כלים ולוגיקה שמאפשרת. כאילו המוח שלהם מוכן. תסתכל גם על הצעירים. לימדתי ילדים על חלל, ילדים בכיתה ט' וח' וז'. כן. אולי, כאילו, אפשר להגיד, כן, ילדים גאונים, וזה בכיתה של האלה שעומדים על חלל, אבל המוח שלהם פתוח. כן. התוכן הזה שמחבר בין מדע לרוח, הם לא צריכים אותו, רק צריך לא להרוס להם. זה הכל, הם רואים את זה כבר. כן. ובמזרח אני חושב שהם חייבים אותנו, כי אתה הולך בהודו ואתה רואה אנשים בלי רגליים שחושבים שהם נולדו לזה וזה הקרמה שלהם, הם מקבלים את המצב ככה ויושבים ברחוב. קודם כל, אתה לא יודע, יש מצב שזה באמת נכון, אבל אני חושב גם שבאותו זמן הם יכולים אולי גם לאפשר לעצמם את זה, אנחנו לא יכולים לאפשר לעצמנו את זה. אני חושב שבישראל, לא סתם, אם היית מביא תורה רוחנית כזאת, בחיים זה לא יכול לקרות, כי אנחנו כל כך שכלתנים וכל כך טובים בזה, שכאילו אי אפשר לערבב אותנו ככה. אבל בגלל זה אנחנו פה והם שם. נכון. אני חושב שזה המשחקים השונים. אבל הם צריכים ללמוד להפעיל את הראש, בעיניי. אוקיי. הם צריכים ללמוד להפעיל את הראש רגע, ולנתח את הדברים גם, לא רק מתוך זה הקרמה שלי וזה, אלא גם להסתכל רגע, אולי יש פה, אולי מנצלים אותי, אולי כל הדורות של המשפחה שלי עכשיו קבצנים, ויש
כמה חונטות בהודו שסופר עשירים שמנהלים את המוסד הזה. אוקיי, הבנתי. בישראל אי אפשר לעשות ככה. אי אפשר לערבב אותנו ככה, כן, אבל בישראל אנחנו חייבים ללמוד איך דווקא את מה שהם יודעים לעשות. כן. אנחנו חייבים זה כאילו מסוים. לדעת גם תחת סערה ומלחמה ופיגועים ודברים נוראים, ואולי אפילו הלכת עכשיו, היית עם משפחות חטופים ועזרת לנחם אותם ואתה צריך לדעת לחזור הביתה ושנייה להתחבר רגע למה שאתה באמת, מי שאתה באמת. ופה בא לי גם להציף את האנושיות כן, של התקשורת עם החלק שקשה לו. אנחנו נכון, אנושיים, ובאנו בשביל להיות אנושיים. יש חלק שעצוב לו להיות איתו, להבין ולקבל אותו. יש כן. חלק שמפחד, יופי, זה הגיוני, זה מה שזה, אנחנו אנושיים. לגשת ולהיות איתו בקבלה, לאפשר לו את המקום. וזה מה שאנחנו לא עושים, אנחנו לא נותנים את המקום לחלקים. ולחיות, להיות אנושיים ולחוות את החיים, זה אומר לחוות, זה אומר להרגיש. כן, ופה, כן, זה בעצם הפיתוח הרגישי הזה, הפיתוח התקשורת פנימית עם החלקים השונים בתוכנו, עם הרגשות. זה מה שיוצר את השלום, השלום מגיע מתוך תקשורת שרואה אחד את השני, כן, שמקבלת אחד את השני. וזה הבסיס, ורגע להסכים לנכוח פה ביחד, להחזיק מרחב שמסכים רגע לא להגיב, לא לשפוט, לא לשנות, להסכים לפגוש את השני ולתת לו להסכים לראות אותו באמת. נכון. וצריך לדעת, צריך לדעת לעשות את זה, ואז גם צריך לדעת לחזור הביתה, ולחזור רגע להיות מי שאתה, רק מי שאתה, לא רק מי שתומך. אני אומר אבל אפילו לתמוך בעצמי, בחלקים כן, בתוכי, כן? ברור, פשוט קודם דיברתי על נגיד ללכת ולתמוך במשפחת חטופים, אז אני רק רוצה להשלים את הנקודה הזאת, כן. כי זה מחובר גם למה שאמרת, שיש לך תפקיד, גם בשביל שתוכל לתמוך באנשים שיש להם כאב ולעזור להם, אתה חייב לחזור לסנטר שלך כל הזמן, לגמרי. כי הם אלה שחווים את הכאב, אתה חייב בשבילם גם לדעת לחזור פנימה ולהיות עצמך רגע, בלי קשר לשום דבר אחר, גם אחרי שסיימת לתמוך, לשים גם את הכאב שלהם, לשים הכל רגע בצד, להיטען רגע חזרה באמת הזאת, שנותן לך כוחות לקום מחר בבוקר ולחזור. כאילו, אני חושב שזה must פה, אני לא יכול להבהיר את זה יותר זה כל כך חשוב, כאילו, כן. זה אולי אפילו אחת הסיבות שגרמו לי, אני עושה גם עוד דברים חוץ מהמרכז, וזה אחת הסיבות שגרמו לי ללכת all in על המרכז. כאילו, בגלל זה אני גם מתעכב על זה. לא תכננתי לדבר על זה ככה, כן. אבל זה חשוב לי. איך המרכז מתחבר לזה? המרכז נועד להביא גישה לוגית וטכניקות שיעזרו לאנשים לעשות שלום עם עצמם, בלי שום תלות בתנאים החיצוניים, בשביל שאנשים יוכלו לממש את התכלית בייעוד. לממש את מי שהם אמורים ובאו להיות, דרך הייעוד שהוא המנעד אפשרויות של היצירה והעשייה שיש לנו. כי התכלית היא משהו מופשט כזה, משהו שמרגישים אותו. ובעיניי המרכז הוא צריך להיות כמו, המרכז למודעות מהותית. הוא צריך להיות מקום שמאפשר לך רגע לראות את הדברים בבהירות, והוא צריך לתת כלים לזה, בין אם הם לוגיים או רגשיים, ואני רוצה שאנשים ידעו שהם יכולים לבוא, ואז יש להם פה בית, אני גם עכשיו ממש עובד על זה, שיהיה בית דיגיטלי כזה, שאין סיכוי, אם אתה לא מאוזן, אין סיכוי שאין לך שם משהו, כאילו, שמשהו שאתה לא צריך לחשוב אפילו, הוא מוכן כבר בשביל הסיטואציה שלך. כן. וזה לוקח לי כזה הרבה זמן להכין את זה. אבל הרגשתי שבישראל אני חייב להוציא את הדבר הזה. מדהים. ויש גם עוד דברים, אם אני אסתכל על הפירמידה של מאסלו, עוד פעם, שאני רוצה להפוך אותה, אז יש... שהפירמידה של מאסלו זה בעצם הצרכים הבסיסיים שלנו. כן, אבל הפירמידה אנחנו כאילו מסתכלים עליה בצורה ליניארית כזאת. כן. זה מלמטה למעלה, אתה קודם צריך את זה, ואז אתה יכול את זה. כל את המקום הכי הישרדותי פיזי, כן. מבחינת התנאים הפיזיים שלנו, ואז, טוב, קיצור, במקום הכי הישרדותי שלנו פיזי ורגשי, עד המימוש הייעוד בעצם. כן,
חלק ממה שהפירמידה, כי גם הפסיכולוגיה ההומניסטית נראה לי קוראים לזה, היא מאוד, זו התנועה שמאסלו הוא חלק ממנה, היא מאוד דוגלת בזה שיש איזה, קצת דומה לרוחניות שאני חושב על זה, איזשהו האדם האידיאלי שאתה, כנראה שאפשר להגיד שזה הבן אדם שמממש תכלית בייעוד, והאדם שאתה עכשיו נמצא, שהוא כאילו מי שבדרך. אני לא חושב ככה, אבל הם בעצם אומרים שאתה רוצה לעבור שלב, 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 ואז אתה יכול להגיע למימוש עצמי. ואני טוען שזה, אין לזה חוקיות כזאת, זה לא ליניארי, ומתי שצריך, אין ברירה, וזה מה שקורה עכשיו בארץ. צריך ללכת ישירות לשלב העליון, ללמוד לשים את הכל בצד, לזכור שזה מה שאתה באמת, ואז משם להתחיל למלא את השלבים האחרים. כן. אחרת אנחנו בחיים לא נצא מהלופ הזה של הבלגן שיש כאן. ואני לא מדבר על בלגן פילוסופי פוליטי, אני מדבר על הסבל שיש לאנשים שמאוד קשה להכניס אותם לשם. מאוד, צריך באמת, צריך מלחמה. בלי מלחמה אתה לא יכול כאילו להשתלט עליהם. כן, הייתי רוצה שגם נעבור אולי לראות מה אפשר עוד להספיק לדבר עליו. וואו, לא הספקנו רבע. כן. זהו, נראה לי שנוכל לעשות עוד השלמה אם נרצה לעשות עוד שיח. הייתי רוצה לדבר אבל על חיבור לרוח בעין פרקטית ומדעית, והייתי רוצה גם לשאול אותך איזו שאלה חשובה. יאללה, אה, בוא נביא את זה. אוקיי. איך מביאים תקשורת מקרבת ומרפאת ליום יום שלנו? ומה זה אומר בכלל? Yes. כן, זה באמת הפרקטיקה, זה כאילו באמת הבסיס היומיומי הזה, כאילו ההנגשה היומיומית, שאנחנו יצור בסוף שמבוסס על תקשורת. כל צעד שלנו הוא תלוי בתקשורת או במערכת יחסים עם משהו שהוא חיצוני לנו. אנחנו חיים בעולם שהוא דואלי כזה. אם זה מערכת יחסים עם השפה הזאת, או עם כסף, או עם ההורים שלי, או בינינו, עם הבת זוג שלי, חבר, הכל זה מערכות יחסים. ואנחנו דיברנו על זה שכאילו העבודה העצמית היא עבודה של קונפליקטים, של לעשות שלום פנימי, אותו דבר גם עם הבחוץ. כן. שקודם כל כשלי יש שלום פנימי, אז יהיה לי פחות קונפליקטים בחוץ. כי אתה רואה את האמת, אתה רואה את הבהירות מאחורי זה. דברים לא כן. מפעילים אותי, כי אני נגיד כבר בנוח עם עצמי, אני כבר לא מרגיש פחד מה יחשבו עליי, כי כן. אני בנוח עם עצמי. אז כשמישהו אומר לי משהו שפעם נגע לי בנקודה וגרם לי לכעוס או לברוח, עכשיו אני בנוח. ואני אפילו יכול להרגיש את החיבור אליו או את האהבה, כי משהו אצלי נפתח, ויש את החיבור. אז תכלס זה נובע מתוך הבסיס הזה התקשורתי, שמאפשר לי בעצם, אני אשים את זה בצורה כזאת, אני אוהב להגיד את זה בצורה כזאת. וזה יכול לעשות הרבה סדר בעניין של להבין מערכות יחסים וכל תקשורת שהיא. אני אוהב לקרוא לזה הפיל בחדר. כשמשהו בי מרגיש קצת מכווץ או לא הכי בנוח או לא כזה בנח, יש לי פיל בחדר. יש פה משהו שעומד באמצע ביני לבין הנחת. סליחה אם אני מוצא אותך מריכוז, נרדמה לי הרגל. כן, תמשיך. סליחה. אני כבר מקודם זרתי את הרגל, כי נרדמה לי הרגל. יש לנו את הפיל בחדר. כי אם אמרנו שהטבע שלנו הוא טבע שהוא נינוח, הנוכחות שהיא בנוח עם הדברים, אז זה אומר שיש פה משהו באמצע, יש פה מתח באמצע, יש פה איזה משהו. ומה שבפועל קורה זה שלרוב אנחנו לא יודעים מה זה הפיל בחדר. כן. כי אנחנו לא מחוברים לגוף שלנו, לא מחוברים לרגשות שלנו. כי מה שאמרנו שהרגש
זה מה ש... זה המסר, זה מה שבא להעביר לנו את המסרים מבפנים. כי אם עכשיו אני ביום העבודה שלי ואני מרגיש שאני לא יכול יותר לעבוד, או שקשה לי לדבר עם אנשים, או שאני מרגיש קושי, יש פה פיל בחדר, ולרוב אנחנו לא יודעים מה זה, פשוט יהיה לנו מתח. כן. אבל המתח מגיע מאיפשהו. הרי מה זה מתח בסוף? גם זה הצטברות, יש לך הצטברות של מטען, ורגשות הם... ברמה פיזית, כן, פיזיקלית. אבל רגשות הם ממש כמו מטען חשמלי, הם כאילו, הם צריכות להיות... יש מתח מסוים שהן צריכות להיות בו כדי שנהיה מוזנים. אתה לא רוצה שיהיה יותר מדי, כן. או פחות מדי. אז כמו נדחס, יש פה משהו כן. שנהיה דחוס, ואז זה כאילו יוצא החוצה, וזה מורגש ומקשר כן. עלינו. ממש. אז אפשר לראות את החיים בצורה כזאת, זה יכול להיות ממש כאילו סדר, כי אם אנחנו לא פשוט בנחת, זה אומר שיש פה פיל בחדר. עכשיו שוב, הפיל בחדר יכול להיות בעצם צורך פנימי שלא ממומש, יכול להיות גם רצון פנימי שרוצה לקרות, זה דומה. ויכול להיות שזה המקום של צורך בסיסי, של אני מרגיש לא בטוח, מרגיש פחד שינטשו אותי למשל, שלא יראו אותי, כן? כי זה מקום הכי שורשיים ברמה הפסיכולוגית, הנפשית שלנו, משהו מרים מהטראומות של פעם. כי אם מישהו עכשיו פתאום, אם אני רגיל לרצות כדי שאהבו אותי ומישהו כאילו פתאום מתרחק ממני, אני אומרת לי, שאת תהיה דרוכה, כי חלק בתוכי מפחד ממש. ומה שהוא צריך ברגע הזה זה אולי רגע להבין שאתה בסדר, אני פה איתך. או שמישהו שאיתי יגיד לי, אני פה איתך. ואז זה ירגיע לי את המערכת. יכול להיות גם צורך אחר של אני רוצה לבטא את עצמי, בתנועה מסוימת שמבקשת ביטוי, מימוש, ורוצה לצאת. וכשהתחלתי להיות בתשומת לב לעצמי, התחלתי לשים לב שפתאום יש רגעים שבהם פתאום כזה, הבנתי שהתנועה שבתוכי מבקשת ביטוי, ואז התחלתי לשיר. פרי סטייל כדי להוציא מילים מהפה, או לצייר, או לכתוב. פתאום כשהתחלתי לכתוב, יצא משהו שהיה צריך לצאת, משהו חכם, אפילו גבוה מעצמי. הקשבתי לתנועות שרצו לצאת. יש פיל בחדר, ואנחנו מתווך של הפיל בחדר הזה. השאלה אם ניתן לו את המקום או שלא, הוא יישאר בפנים דחוס או שלא. ואז אנחנו מדברים על מערכות יחסים, ותקשורת מקרבת מאוד מדברת על זה. ובעצם הרמה הפסיכולוגית, הפרקטיקה הזאת שיעשו את השלום הפנימי זה להיות בתשומת לב למה קורה בתוכי. כן. לבטא מה שקורה בתוכי ברמה רגשית, כי זה ימסור את המסר שיושב מתחת לזה. ואז למשל אנחנו מדברים עכשיו ואני כועסת עליך, ולא דיברנו כבר שבועיים, אבל לא אמרתי לך את זה, כי אפילו לא שמתי לב לזה, אבל היה פה איזה פיל בחדר שיצר איזה מתח. זה לא אומר שאנחנו לא חברים יותר או שאני לא אוהב אותך יותר, אבל משהו בו חוסם את האהבה הזאת. כי האהבה היא הטבע שלנו, החיבור הוא הטבע. כשאני פתאום אבוא מולך ואני אגיד, שמע, אני מרגיש שככה וככה וככה, אני מרגיש שנפגעתי, מרגיש כעס, כי ככה וככה וככה. אז מתוך הכעס והביטוי שאני אתחיל להגיד את הרגשות, אז יבוא פה, וואלה, רציתי שכאילו, חשוב לי שתראה אותי, או שתהיה פה בשבילי. ורק עצם זה שאני מוציא את הפיל בחדר, שחרר את החומה הזאת בינינו, לבד מאפשר את החיבור, ואת האהבה בחזרה, ואתה יכול לתמוך בי, או אני יכול לתמוך בעצמי. וזה יכול ליצור את הגשר הזה, חזרה, למהות שהיא חמלה ואהבה. כן, והאמת שהמהות היא באמת, אפשר לתאר אותה בצורה של אהבה. אני חושב שהמהות היא, או התכלית, כן. כדי לדייק, היא פשוט הדרך שבה אנחנו בנויים לתווך אהבה. כאילו זה פשוט, זה מה שהיא ברמה העמוקה כזה של הדבר. כאילו אנחנו אומרים פה הרבה פעמים מהות לאורך השיחה, יש כל מיני מהויות. כן, אבל מה יופי באהבה? שאהבה, אם אתה צריך עכשיו בתקשורת מקרבת, איזושהי מהות מסוימת, נגיד כמו רכות, בשביל ליצור מצב של הרמוניה מצב של תכלית, מצב שדברים הם במקומם. אז אתה יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, אני אביא רכות,
אהבה היא משהו כאילו שהוא מעבר לזה. אהבה היא אנרגיה שלא משנה מה, מתי שנכנסת, היא בוררת והיא רואה מה צריך בשביל לעשות הרמוניה, והיא פשוט יודעת להוציא מעצמה איזה מהות שאתה רוצה, לשלוף אותה, לשים אותה איפה שחסר, ולמלא את החסר. כאילו, ההבדל בין, לדעתי, להביא חמלה, נגיד, לאהבה, שחמלה היא, ברור שהיא צורה של אהבה, אבל ההבדל בין חמלה לאהבה היא שחמלה היא צורה מסוימת של אהבה, אבל האהבה, מה שהיא באמת, היא פשוט באה, רואה איפה צריך הרמוניה, ועושה שיהיה. זה מה שהיא עושה. אני חושב שדיברנו על זה. כן, יש אהבה פשוט, רגע, אני הבנתי את זה. זה מדהים אותי, זה מדהים אותי. היא פשוט באה, במקום שאני אתחיל להבין, גם עם המיינד שלי, אוקיי, פה אני צריך אולי להכניס איזה רגש כזה, בשביל לעזור לבן אדם או לעצמי. אם אני מתחבר למהות הזאת, האוניברסלית, זה פשוט כאילו, זה כמו מה שהיינו רוצים ש-ChatGPT יהיה. הוא פשוט מביא לך מה שאתה רוצה, כאילו, מגיע מה שצריך, בין אם זה tough love כזה, או בין אם זה אהבה רכה וחומלת. היא פשוט מגיעה וממלאת את מה שחסר, ועושה שיהיה הרמוניה. כן, כן. והחמלה היא באמת צורה ממש מהממת של האהבה, אבל מה שאנשים קצת שוכחים לפעמים, זה שזה לא רק זה. זה ברור שזה זה, וחמלה זה דבר סופר חשוב. אני לא אגיד חמלה, אני אגיד יותר רכות. כן, יש גם חמלה שהיא קשוחה. כן, כן, אף compassion. בגלל זה כי חמלה זה דבר גם מאוד גבוה, שורשי כזה. אהבה יכולה להיות גם רכה וגם קשה קצת. אהבה היא פשוט משהו שבא ופותר לך את הקונפליקטים. יש קונפליקטים באוויר, יש פילים בחדר, וכשמגיעה אהבה, זה לא משנה, איך שהם צריכים להיפטר, הם פשוט נפטרים. כן, כן. וכשמסתכלים על זה במהות היותר עמוקה, לאלה שאוהבים את החקר הזה של המטאפיזי קצת, כאילו, של מה זה אהבה ומה קורה מאחורי החומר. אז בסוף הכל הוא פשוט צורת ביטוי של אהבה. ממש. בגלל זה האהבה מכילה את הכל והיא תמיד מסדרת ועושה הרמוניה, כי יש הטבע בה. של העולם, מה שהעולם, בהבנה שלי ובחוויה שלי וככה מהדברים, הטבע הוא אהבה. הטבע הבסיסי, כן, התדר שרוטט את העולם שאנחנו חיים בו, המציאות שאנחנו חיים בה, היא אהבה. זה מה שזה. ומה שאנחנו לא, בגלל שאנחנו לא מחוברים, בגלל כל החומות שיש לנו פה בעולם הפיזי, כל המסגרות האלו, ואז אנחנו למדנו להציב הרבה מאוד הפרדה בינינו לבין מה שהחיים. וכשאנחנו מתחילים להתחבר לאהבה, אנחנו מתחילים להיעזר באהבה כדי לרטוט את מי שאנחנו. בתוך הדבר הזה. כשאנחנו מחוברים לאהבה, אנחנו מחוברים לעצמנו, כי הכוונה, האהבה היא המצפן שלנו. כן, אתה מחובר לחלק שלך בתוך כל מה שקיים. כן. וזה הקטע מטורף. כן. זה צ'יט קוד בעיניי. ממש. במדיטציות שלי זה היה צ'יט קוד. ברגע שהפנמתי את זה רגשית, 10 דקות של מדיטציה, מה שאני עושה ב10 דקות של מדיטציה, זה היה מה שהייתי עושה בשעתיים לפני זה. באמת. שמה בעצם? שמה הפנמתי? כן. מתי שהפנמתי את הרגשית, את מה שאני מתאר עכשיו, את זה שהכל צורת ביטוי של אהבה, והיא עוברת מלא פילטרים, ומביעה את עצמה בכל מיני דרכים, ואני, מתי שאני מחובר לתכלית שלי, אז אני אוטומטית פשוט, בלי שאני מתעסק בזה, מוציא אהבה, בין אם היא נראית קשה או קלה או רכה, היא עושה פשוט את מה שצריך לעשות. זה עזר לי, מתי שהפנמתי את זה רגשית, זה עזר לי מאוד לשחרר שליטה, ולהגיע לתכלית הזאת בכמה דקות. ואז ככה פיתחתי גם את הטכניקה, כאילו, הכי גדולה, משמעותית שאני מלמד. נגיד, מי שמגיע אליי, היא קשורה לזה. לא צריך להתחבר עכשיו לאהבה, זה לא... אבל היא קשורה לתובנה הזאת, למה שהבנתי שם. ובסוף, דרך הזה, מה שאנחנו קוראים לו אהבה, היא פשוט האנרגיה הראשונה, כאילו, בתוך הרשת הזאת של הפילטרים. כן. אז בגלל זה יש בה הכל. כי הכל כאילו יוצא ממנה. זה עניין פשוט, אני חושב גם כאילו של דימוי מסוים שאפשר להבין את זה פה, זה כזה שיש אור וחושך. אור זה הטבע, כי אור זה הדברים, ופשוט איפה שאין אור יש חושך, נכון? פיזיקלית.
איפה שאין אור יש צל. כן, היעדר אור, חושך זה פשוט היעדר אור. כן, חושך זה פשוט היעדר של אור. זה לא שיש חושך, אין, חושך זה... אין באמת קוטביות לאור. כן, היא לא, בניגוד למלא דברים אהבתי, שהם, כן, כן, כי יש מלא דברים בטבע, וגם באמת הפיזיקה, וגם בלנסות להבין שגם רגשות שלנו, הם עובדים כמו קוטב. נגיד, יש לך תלות רגשית, אתה מאוד תלוי במה שאתה עושה לו אידיאליזציה בזוגיות נגיד, ואז אתה לא מקבל את הזוגיות, ואז אתה סובל, כי זה כמו מגנט, אבל כשמדברים על אהבה, שזה כמו אור, הוא פשוט אין לו קוטביות, כי הוא כן. מה שהקוטביות יצאה ממנו. כן. וזה כאילו אפשר להגיד את האחד הזה. כן, ובעצם אנחנו חיים בעולם שהוא פשוט בהיעדר אור. זאת אומרת, עצם זה שאנחנו לא מחוברים למהות של האהבה, של האור הזה, זה מה שאנחנו פשוט חווים היעדר של אור. ופה בעצם קורה שכל פעם שאנחנו עושים את הפתרון של קונפליקטים, אנחנו מוסיפים אור לחושך הזה שאנחנו נמצאים בו, ואז אנחנו חווים טיפה יותר ויותר מהאהבה, מהאור. אז אנחנו כמו מאירים את הכלי שלנו לאט לאט, ונהיים פחות ופחות דפוסים בצל, ויותר ויותר מחוברים לאור ולאהבה. זה קצת הדבר הזה. זהו. מה שאני גיליתי שעוזר לי ולאנשים אחרים להיות כאילו כלי שמכיל יותר אור, או להיות ביותר אנרגיית חיים, או ביותר בהירות, או ביותר כל הדברים שאנשים רוצים, סבבה? יותר מזה. גם יותר מימוש וגם יותר דברים מגיעים אליך והכל. שפע. גם שפע, כן. זה באמת היכולת שלך להישאר כמה שיותר בזמן, לא משנה מה התנאים, בתכלית. ואז מה שאתה פשוט עושה את מה שהוא בנוי לו, שזה להיות המתווך של האנרגיה הראשונית הזאת, הכי טוב. כי ככה הוא בנוי, כאילו, לעשות את זה. וזה קצת הקל לי על החיים שהתחלתי להסתכל על זה ככה. שהבנתי כמה מערכות עובדות בשבילי, שזה פשוט יקרה. זה עזר לי מאוד לשחרר שליטה של המיינד, ולפתח אמונה, שאני חושב שזה דבר סופר חשוב, שלא משנה על מה אתה נשען, על יהדות, אסלאם, רוחניות, המקור. צריך למצוא איזשהו משהו שגורם לך להגיע לזה שבסוף אתה נשען על התכלית של עצמך, וזה יוצר אצלך אמונה שהיא כמעט על גבול הבלתי ניתנת לערעור. אני חושב שהדיוק בדבר הזה, של האמונה, בדיוק זה משהו שאני כזה איתו לאחרונה. גם אני. כמובן, כמובן, גם בינינו אני רואה בסינכרונים כאלה, וגם בכללי בתדר, בסביבה שלי, כן. בארץ, או אולי גם בעולם, אני לא יודע, אבל בארץ לפחות אני רואה שדברים מעודדים כזה מכל מיני כיוונים, שאני שם לב אליהם גם בעולם הפנימי שלי. אז המקום הזה זה לא רק אמונה, זה אמון. נכון. ופה זה ההבדל בין ידע לידיעה. כשאני מביא, כי אמון זה אני נופל ואני יודע שתופסים אותי. כאילו, זה ההבדל בין כזה אמונה לאמון, שכאילו, אמון זה אבסולוטי, אמון זה כזה, זה מה שזה, אני יודע בפנים, בחוויה שלי, שאני נופל אז תופסים אותי. אמונה זה, אני מאמין בזה, אבל יהיה לי משהו שכזה קצת תפחד לי פה למשל. זהו, אבל זה גם מילה שיש לנו קצת קונוטציה מסוימת לאמונה שמגיעה מהמסגרות הדתיות הישנות. כן, בגלל זה אני אומר שוב, ואין לי בעיה עם הדת. כי האמון מגיע מתוך שחרור של גבולות. כן. היא מגיעה ידיעה פנימית, אז אני סומך מבפנים באמת, ולא מתוך השכל שלי, שאני מאמין, אלא אני רוטט בתוכי את האמון הזה. כן. הספק הוא לא שם, כי יש לי את הידיעה בפנים, ואני יכול ליפול ויתפסו אותי, כאילו, מבחינת הרעיון של אמון, זה כאילו, זה מה שנפתח לאט לאט. זה ממש פשוט להיות, אני אתן רגע, הסבר רגע, לפני שאני אסגיד מה זה. יש כל כך הרבה מה להגיד, נצמצם את זה. כן, נראה לי נתחיל. נצמצם את זה. נסגור אותה. להיות, זה מה שזה אומר, להיות ידיעה היודעת את עצמה בסוף. זה המשמעות של זה, ומתי שמגיעים לתובנה הרגשית הזאת, אז רוב ההתעסקויות שקשורות באמונה
בדרך כלל יהיו קשורות רק נשים לב מתי יצאת מזה ולחזור לשם, יותר מאשר להבין איך להאמין וכל זה, במה להאמין. כי ברגע שאתה מבין רגשית שהידיעה, שהיא כאילו המעבר לאמונה, היא בעצם אתה, כן. הידיעה, זה תוכן מאוד גבוה, אבל אם אפילו מישהו אחד יבין את זה, זה יכול לשנות עולם. להבין איך להאמין זה טכניקה. זה כן, לא אבל המהות אתה רוצה לעבור מעל, בדיוק. כמו אצל נאדר, נראה לי. נאדר אומר לצאת מהמוסר ולעבור לאתיקה האישית שלך. אני מאוד מתחבר לזה בשפה. גם כשאני מדבר על זה, הרבה אנשים מדברים על זה. כן, בשפה אחרת, אז כן, כל אחד יש את השפה שלו. פה זה המקום שכזה, כן. אנחנו חיים בעולם עם כל כך הרבה חוקים, ואנחנו רוצים עכשיו להביא כאילו עולם מתוקן יותר, וכאילו ואז אתה אומר, אבל כאילו אם כל אחד לוקח אחריות אישית אז יהיה כאילו בלאגן, אבל האחריות אישית מגיעה כשאתה מתפתח מתוך מוסר פנימי שהוא התכלית שלך, הוא להיות, אנחנו כמו תא, אנחנו כמו תא חי. ממש. הממברנה אחראית לסנן, היא אחראית לעשות דברים של ממברנה, הגרעין התא אחראי לעשות דברים של גרעין התא. אנחנו פאזל. וכולם צריכים, או אפשר לדמות את זה גם למשחק צורות. יש לך, המשחק צורות הזה של הילדים, אני אשים כזה על העריכה, שאתה מכניס עיגול לעיגול, ריבוע לריבוע. כן. את זה אפשר לדמות ללהיות בתכלית. אתה כל פעם מתנסה באיזו הוויה של מהות כזאת, אחרת. כשאתה בתכלית, אז אתה כאילו לוקח את העיגול ומכניס אותו לעיגול. וכשאתה רוצה לבנות, למלא את כל הפאזל, אז צריך הרבה אנשים שכל אחד יכניס את עצמו לצורה, ואז השלם גדול מסך חלקיו. אפשר לדבר על זה עוד מלא. כן, נראה לי, אוקיי. נגענו עכשיו בסיום יפה. סבבה. להיות כל אחד שנולדנו פה עם הצבע הייחודי שלנו, עם הצורה הייחודית שלנו, וכשנממש את הצורה הייחודית שלנו ונסמוך עליה, אז השלם יהיה גדול מסך חלקיו, ואנחנו אותה מערכת שתומכת אחד בשנייה, אז אפשר לסמוך על זה שהכל יתמוך ויהיה הרמוני. ואני אוסיף על זה כי אני חשוב להדגיש על זה, שלא ייקחו את זה לאיזה מקום, זה כבר קורה, אבל אפשר שזה יקרה יותר, כי יותר טוב. נכון. ומתי שאתם בחדר הבקרה, אתם רואים שהכל בסדר, ושהכל כשורה, שזה חלק מהמסע, ורואים את הדברים בבהירות. וכל התוכן שהבאנו פה, המטרה שלו היא רק לעזור לזה לקרות יותר. כן. כן. זרקנו פה המון רעיונות, וכן, הייתי אומר שכזה תאפשרו לדברים לחלחל, ותנו לעצמכם את הספייס רגע לשהות עם הרעיונות, או לכתוב לכם נקודות שחשובות לכם, וזה בא רק להעיר דברים שכזה, אולי אתם יודעים אפילו בפנים בצורה מסוימת, או פשוט שיכולים לדייק אתכם, וכן. ואם יש נושאים שמישהו ששמע את זה רוצה הרחבה עליהם, אז אנחנו יכולים להקליט עוד כאלה. תכתבו בתגובות. כן, וגם אנחנו נהנים מהשיחות האלו. אני חולה על זה, באמת. כן, וכבר דיברנו מלא פעמים ואמרנו טוב, אפשר להקליט את זה כבר, וגם בשיחה הזאת היינו יכולים להקליט גם בשיחה הזאת. כן. אבל כן, וגם אתם יכולים למצוא אותנו, פשוט כזה, כל אחד אפשר ממש לגשת אלינו, לפנות אלינו בפרטי, אם זה בסושיאל מדיה או בטלפון, ואנחנו בעצמנו באמת באנו, ועבורנו התשוקה זה לעזור לאנשים לפגוש את הדברים האלה שדיברנו עליהם היום, לעשות את התהליכים האלו לתכלית ולייעוד והשלום הפנימי. וכן. וואו. איזה כיף זה היה. אוי חיבוק. נעשה עוד כאלה. ממש. ואם מישהו רוצה תמונות כאלה של אלטון ג'ון, דברו איתי. לא רואים מספיק טוב, אבל זו תמונה הכי טובה בעולם. מה, נסיים ככה את הסרטון? יאללה. הופלה. הוצב על ידי שרון ויקסל. הופלה. במקרה אמא שלי.